השתבח הבורא בכל עולמות. השתבח הבורא בכל עולמות. שבחי ירושלים את אדוני שפע רב גדול מאוד מאוד לאמא רחל השכינה הקדושה ולכל בית ישראל אחינו אמן. ובעזרת השם יתברך לעילוי נשמת יעקב בן מזל טוב ושלום איסקוב בן רוזה נשמתם עדן צרורה בצרור החיים אמן. ולהבדיל לרפואת כל חולי עמו ישראל, רפואה שלמה לנריה ידידיה בן שלומית, רפואה שלמה רפאל בתש בן מסודי, רפואת אורנה בתש בת בתיה, לרפואת בן חיים בן רחל, לרפואת ציפורה בת שרה ברקוביץ', אל שדי ישלח להם רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף, ויאריך ימיהם בטוב ושנותיהם בנעימים, וירפא אותם מכל חולי לעולם בכלל עמו ישראל, וישרוף את עזה אמן. חייב בעזרת השם. לא לשכוח תמיד להוסיף בברכות, שבורא עולם ישרוף את עזה, לא רק במלחמה לזכור אותם, תמיד לזכור אותם, בעזרת השם זה מצווה, ולהתפלל, אתם רואים מה הקדוש ברוך הוא עושה בגרמניה, איך השם שורף את הגרמנים ימח שמם, ובעזרת השם יהיה ניסים לעם ישראל. ואל שדי יברך את רפואה שלמה, שלמה יורם חזות בן פורטון, שדי ירפא אותם רפואה שלמה, אמן ואמן, כן ירצון, אמן ואמן. אחים יקרים, תחזרו אחריי, ריבונו של עולם. חטאתי, עוויתי, פשעתי, והריני מתחרט חרטה גמורה. והריני מקבל עליי, בעזרת השם יתברך, מצוות עשה של התשובה, כמו שכתוב בתורה, ושבת עד אדוני אלוהיך, ושמעת בקולו, עוזרנו לאישנו, על דבר כבוד שמך, והצילנו, וכפר על חטאותינו, למען שמך. נגיד פסוק בסוף תענו אמן. וינועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו. אמן. וינועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו. אמן. אנו ליה וליה עינינו הכל אל החי העולמים אמן. טוב, בעזרת השם יתברך אחים יקרים, השם ישמור עליכם אמן. אשריכם שחיכיתם, היה לי עיכוב רציני, לא ידעתי כבר אם אני אגיע, אבל אתם בחורים טובים, גברים, עמדתם עד הסוף, השם ישמור עליכם.
שולח לו, תשמע, עיכוב, אני אבוא ב-11, סיכמנו ב-9, 11 אני רואה בווייז, הוא אומר לי, הרב יבוא, כולם מחכים, הכל טוב. תלו, אשריכם ישראל, באהבה, שנשמור עליכם. אז יהי רצון שבורא עולם ימלא כל מי שעלו דיבכם לטובה, אמן. ויושע את כולם בכל העניינים, אמן, בעזרת השם. עכשיו, רבותיי, אני אפתח כמה דברים. בעזרת השם, לא להתבייש לשאול שאלות. בסדר, לא להתבייש לשאול שאלות, פעמים דברים לא מובנים. רוצים לדעת, הרב אמר משהו, הזכיר לי משהו. אפילו לא מהעניין, כן מהעניין, כתוב לא מקשים על הדרשן. פה אנחנו חברים, כולם לומדים ביחד. מקשים על הדרשן, אין בעיה. מה שתרצו ללמוד, לפתוח את הדברים, זו הזדמנות חשובה מאוד, שבעזרת השם תלווה אתכם לכל החיים, אמן. לחיים טובים, אמן. ראשית כל, אחים יקרים, בגלל שהביאו פה לרפואה, אז אני אפתח בדבר הזה, השם ישמור עליכם, וגם להבדיל בשורה לא פשוטה, השם יעזור, והוא רחום, חבר אבון, אהוב ליבנו, ידיד נפשנו, שלום איסקוב, זיכרונו לחיי העולם הבא, שלום בן רוזה, רוח אדוני, תניחנו בגן עדן, ובכל בני ישראל השובים, ובכלל הרחמים והסליחות וכן ירצון, ונאמר אמן. זכה עשה הרבה צדקות, הרבה מצוות, השם יעזור, שבורא עולם יתמלא עליו ברחמים, ויתבטלו כל הדינים וכל הגזרות הקשות והרעות. רוח אדוני תניחנו בגן עדן. שימו לב למילים, שעושים השכבה. פעם חשבתם על זה? שרב עושה השכבה. ואנשים פונים אליי, הרב תעשה השכבה. השכבה זה שהמנוח ישכב, תהיה מנוחתו עדן. אבל שימו לב למילים. מה זה השכבה? איך אנחנו אומרים בתפילה? אל מלא רחמים. קודם כל, מעוררים את הרחמים. כתוב אל חסד כל היום, כך כתוב בתהילים. אז א' למד זה שם קדוש, אל, שהוא מלא רחמים, חסד. מצד שני הוא גם בבחינה של אל זועם בכל יום, כך כתוב בתהילים, פרק ז'. אל זועם בכל יום, אז זה מתהפך, זה שם שהוא מתהפך גם לדין, גם לרחמים. אז לכאורה היינו צריכים איזה שם שהוא בלי דין, כי אנחנו מתפללים עכשיו על המנוח, שתהיה נשמתו עדן, ולא יתעוררו שום דינים עליו. הבן ישחי הקדוש מסביר שצריך מידת הדין להתגבר על הגבורה. צריך דין להתגבר על הדין. צריך להיות גיבור להתגבר על הגבורה. כן? אז צריך פה גם בבחינה של דין. שעכשיו יש בחינה שהמנוח עליו השלום, כל ימי חייו, ישתדל לעשות דברים טובים, אבל יש יצר הרע. יש יצר הרע, והיצר כל הזמן נלחם באדם. ומנסה להפיל אותו, לעשות לו כיפה אדומה. בוא, הנה גויה, הנה נידה, הנה זרב בטלה, הנה חילול שבת. בוא, את חבדתי מה זו? עכשיו אמא מעצבנת אותי, תראה מה היא עושה לי, מה היא כל הזמן יושבת עליי. חס ושלום, חס ושלום. זה כל זה נקרא מעשה שטן. ההורים קודש קודשים, קודש קודשים ההורים, צריך לנשק להם את הידיים, את הרגליים. מה זה אמא, מה זה אבא? שאדם ישטוף מצבה, לא עלינו, לא עליכם עד 120 שנה. אז הוא יבין, אז היא פה לא אסימון, מה זה אמא, איזה אמא הייתה לי. הוא לא יבין את זה, כל ימי חייו שהיא נמצאת. אז לא מעריכים, כשמאבדים דבר, לא עלינו, לא עליכם. אז אדם מתחיל להבין איזה טעות, מה עשיתי, איך הייתי צריך לכבד אותה, איך הייתי צריך לשמח אותה, מה זה אמא. אין כמו אמא בעולם, אמא זה אור עולם. וכמה אדם מצייר את אמא, אמא תעשי לי, אמא תביאי לי, אמא תזה, אל תגידי לי, כעשי הביתה, נתקי, זרקי לי, תעשי לי, כל יום מצווה עליה. כל יום מצווה עליה, וכל ציווי כזה זה סטייק חזיר. סטייק חזיר על המקום, אסור צמות על אמא. הוא תחל להגיד, אמא, זרקי לי את המפתח. לא, אמא המפתחות שם, ואני למטה. רוצה להבין עניין, תבין, היא לא רוצה, אני עולה. המפתחות שם, ואני פה, למטה, אמא. בגב שלך. רוצה להבין עניין, תבין, היא לא רוצה, אתה לא יכול להגיד להזריקי לי. אתה יכול להגיד להזריקי לי, אני הולך על שולחן ערוך. אפשר צדיק? אי אפשר, אתה תסבר אליה. אז תתגלח אם אתה עשיך המיטה. לא תעזיך המיטה, היא פיליפינית, היא המלג'ין, היא המדינה. מה זה תעשי לי? אפשר להגיד לי, אמא, תעשי לי? מה זה תעשי לי, ככה וככה? לך תעשי אתה. מה זה תעשי לי? אמא זה בבא סאלי. בבא סאלי תעשיך המיטה. אפשר הולך? לא נשמע אפילו. אפשר להגיד דבר כזה? בבא סאלי תעשיך המיטה. אוי ואבוי, אוי ואבוי. ואליבא דאמת, אני לא יכול ללמד אתכם עכשיו את כל הכיבודורים, כל ההלכות. זה שני כרכים כאלו, ככה. כמו שאני מראה לכם עכשיו עם היד, שני כרכים כאלו בירקות יוסף. אז עכשיו אין זמן ללמד אתכם את כל הכיבודורים. אבל תזכרו דבר אחד, ככה אני אומר לתלמידים שלי.
עד שנלמד ועד שתלמד, כל יום תלמד, ועד שתסיים את כל הסטים האלו של כיבוד הורים, תזכור שאמא זה לא מסעני. עד אז אך שלי, יקר, תדע איך אתה מדבר איתה. הלכה בשולחן ארוך, אתה מדבר עם אמא אסוך, אני אסתכל בעיניים. אמת, אמת לעמיתה. אתה מסתכל, אני מדבר עם אבא אסוך, אני אסתכל בעיניים. אתה יכול להסתכל לאבא בעיניים? למה זה אבא? כבד את אביך ואת אמך. כבד, כבד מאוד. זה קשה מאוד גם. זו הקדוש אומר שזה דין קשה מאוד לעולם הבא. תדעו, הרבה אנשים חסומים. לא זוכה להתחתן, לא זוכה לילדים. הרבה חסומים בגלל שהם לא מכבדים את ההורים. אחד הנפילות של האדם, והוא לא יודע. הוא לא יודע שזה הנפילה שלו, הוא חושב שזה משהו אחר. צריך לבדוק את התפילים. צריך לבדוק את המוח שלך, לא את התפילים. כיבוד הורים, כבד את אביך ואת אמך, אומר הזוהר הקדוש, שאחד העיכובים הגדולים שיש לאדם בזה העולם, זה בזה שהוא לא מכבד את ההורים. וזה כואב, כואב מאוד, כואב מאוד. וכמעט כל אדם צריך את ההורים. יש מישהו פה שיכול לעמוד על הרגליים ולהגיד, בעולם אמא שלי לא הורידה דמעה בגללי. יש לו מישהו שיכול לעמוד על הרגליים ולהגיד, אני לא ציירתי את אמא, לא ציירתי את אבא. מספיק שאני עצרת, יום אחד עצור. יום אחד עצור. אמא יושנת כל הלילה. לא עצור, יוצא לבלות. גם אמא שלך הולך לישון. איפה את החיים שלי? איפה זה? רק כשהדלת תתערק, תשמע את הדריקה, יכולה להירדם. תראו מה זה אמא, שמה שלה בלב שלך. כמה צריך לכבד אותה. לתת לה לפנק, לדאוג עם החיים שלי. מה שאת צריכה, כפרה עלייך. מה שאת צריכה, אני פה לצידך. עכשיו יש לו סידור, חבר צריך אותו, הוא משאיר את אמא שלו להתגלגל במוניות. הוא לא ילך איתה. אחותו, מה? יש לי פגישה. פגישה. כל המיליון פגישות להרוויח 100 שקל. יהיה ככה וככה. אמן? יש לו פגישות, והוא זה. עכשיו יש אנשים אוהבים את זה, יש לי פגישות. פגישה, לא עכשיו אני פגישה. יהיה ככה וככה. למה זו פגישה? יאללה, פגישה הזאת 100 שקל. יאללה, מלשים. יאללה, יהיה ככה וככה. אמא שלך עם קניות, עומדת בצומת, חום, מזיעה מים. בפגישה. אתה מבין? ככה הייתי מסמן את החברים שלי. תאמינו לי. אני גדלתי פה עם כולם. שלום, איתן, כולם, שומי, כולם. הייתי פה עם כולם. עברנו הרבה ים, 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 אתם לא מתארים לעצמכם כמה. ואני הייתי בודק את החברים שלי, הייתי יודע, בחורים טובים, קודם כל הורים. איך בן מתנהג עם ההורים? יאמר לזכותם של כל החברים הקרובים, כולם הורים זה ראש ברצפה. היום אני רואה את הילדים, אני הבחורים הטובים, אלה ה... 2020, איך מדברים להורים, וואי וואי וואי. לפי זה הייתי יודע, אם בן לא מכבד את ההורים, הוא יכול להיות חבר טוב, הוא יכול לחוס עליי, הוא יכול לעמוד איתי, את אמא שלו לא מכבד, הוא יעמוד איתי. יש אריקס, אחי אנשים, ככה וככה. נגמר, זה כבר לא יכול להיות חבר שלי. זה מדד, שלא מכבד את אמא שלו, שהביא אותו לעולם, מה הוא שווה? מה הוא שווה? לא שווה כלום. אבל יום יבוא, גם מתי יפלו הדיבורים האלו, ירדו ללב? כשהיום יבוא ואדם ישטוף את המצבה, יגיד לי הרב, איזה אמא הייתה לי הרב. ככה אני תלמידים שלפעמים הולך איתם הרב כפרה עליך, הרב החלום שלי שתבוא איתי לבית פרעות, למצבה של אמא, לעמוד על הקבר של אמא. יש תלמידים, זה החלום שלהם, שהרב יבוא איתם לשם. אני בא עושה את התיקון של הבן אישך, דברים חשובים. אז הוא בוכה, שוטף את המצבה, אומר לי הרב, רק היום אני מבין את הדיבורים שלך. רק היום אני מבין מה זה, שאני אומר אמא ואין מי שיענה לי. היום הוא מועצה בישיבה, מדבר בישיבה מול הבחורים, חזק אותם. התחזקו בכיבוד הורים, זה כואב. שומע איך ילדים מדברים עם ההורים, זה כואב, זה איום ונורא. וזה סוגר את המזל של האדם, תזכרו את זה טוב. זה סוגר את המזל של האדם. מי שמצייר את אמא שלו, את אבא שלו, אם הם יקללו אותו, לפעמים הוא דוחק את אמא שלו, את שאומרת לו, ירצון שתישאר לבד כל החיים. על הרע הזה שאתה עושה לי, שבורא עולם יעשה לך. צצת אטום. זה צצת אטום. אחים יקרים, לכבד את ההורים חזק. מה שתיתנו להם פרנסה, צדקה, תעזרו להם, בורא עולם ייתן לכם את זה כפל כפליים. מה שתכבדו אותם, בורא עולם ייתן לכם ילדים שיכבדו אתכם. מה שתיתנו להם, בורא עולם ייתן לכם אריכות ימים. אריכות ימים ושנים. לא חיים של זבל, כי אם לא זה לא אריכות ימים. שעדי יאריך ימיכם בטוב, ושנותיכם בנעימים, אומר הבן אישך הקדוש צדיק יסוד עולם. לא אריכות ימים של בעסה ולחיות דחיפה בעלייה.
לא, ימים טובים. אם לא זה, איזה אריכות ימים אלו. גם בעולם הזה, גם לעולם הבא. יש הבטחה בזוהר הקדוש. מי שיכבד את ההורים שלו, יזכה לילדים שיכבדו אותו. זה תזכרו. זה כבר שווה, מפעל הפיס, בפס הגדול. עסקות לילדים שיכבדו אותך, ילד שיעמוד, אבא גבר, ילד גבר. עוד דבר על מי שמקלל את ההורים שלו, מי שמרים יד דוחף, אבא שלו, זוז, זוז, תן לבו, נזיז את אבא שלו ככה. אין דברים כאלו. בבחינה של מכה אביו ואמו. בסדר שאין בזה דם. אבל זה בבחינה של מכה אביו ואמו מדרבנן. מכה אביו ואמו מות יומת. מות יומת, תראו זה כבד. מות בעולם הזה יומת לעולם הזה, לעולם הבא. מקלל אביו ואמו. מקלל. זו מכה. מקלל אביו ואמו ברבינן מות יומת. זה עניין של כיבוד הורים הכי יקרים. זה במאמר מוסגר. בסייעתא דשמיא, ממש לכבד את ההורים. כמה הרב? אין סוף. אין סוף. אבא שלי זכרונו לברכה. הייתי מדבר איתו, הייתי מוריד את העיניים, מסתכל לו ככה פה על הסנטר. לא הייתי מסתכל לו בעיניים. הוא היה מדבר איתי, אני לא מסתובב. שם כמה הלכות, אני זורק לכם כמה הלכות שתדעו. אני מדבר עם אמא, מסתובב אל הגב. אמא מדברת איתך, אתה פתאום עולה לשיחה בטלפון. הלו, מה קורה, מה אני? אני ככה וככה. אמא מדברת איתך. אתה עונה לה באמצע, אני מדברת איתך, אמא שלך, אתה עונה לה בטלפון, עונה מדבר עם בן אדם כאילו יעביר. איזה איסור זה. עובר על כל התורה, זה נקרא עובר על כל התורה. שתבינו, זה הפצצות. דברים שאדם לא מרגיש. הקטנה, מה עשיתי? לא עשיתי כלום. אמא, אני יכול לענות לטלפון? כן, חיים שלי. היא לא תגיד לך לא. אמא, שיחה חשובה, חיים שלי. אתה נותן ממנה רשות, אתה נותן לה כבוד. אתה מדבר איתה, אח שלי. ככה לך, לך עד הקבר, עד 120. קח את ההלכה הזאת. אמא, אני יכול לענות לטלפון חיים שלי? כן, אתה, בטח. תעני. אתה נותן בני אישים, אתה מדבר איתה, מדבר עליו, מה זה, זה, אם הוא שכה לדבר. פתאום היא קולטת שאתה לא איתה בכלל. איזה השפלה. אמא, אבא, השתבח עבורה בכל עולמות. מדברים איתך, אתה מסתובב, הולך לחדר. הולך להביא משהו מהחדר. לא הייתי נותן גם לאבא שלי, הייתי הולך אחורה עד שהייתי נופל לפעמים מהזכוכיות, חותך את הידיים. הייתי מנשק את הדם הזה, אוהב את הדם הזה. זה דם של כיבוד הורים. תאמינו לי, כמה פעמים הלכתי אחורה, נפלתי, חתכתי את הידיים. זכוכיות ברצפה. מודה לבורא עולם. זה כיף. עשיתי מצווה ויצא לי דם. מישהו אחר אומר, עשיתי מצווה ויצא לי דם, מה זה, איזה מצוות, איזה זה. אדם לא מבין מה זה. אלא זה, זה שם מתיח דברים. אם אדם יצא לו דם במצווה, אומר הזוהר הקדוש, הרי שלוחי מצווה אינם ניזוקים. ואם עשית מצווה ויצא דם, או קרה לך איזה נזק, תדע שיתבטל מעליך מוות. תראו מה אומר הזוהר. עשית מצווה ויצא לך דם, או יצא לך נזק במצווה, תדע שבורא עולם ימתיק לך את המוות לדבר הזה. תחבק את זה, תהיה בשמחה. תודה לבורא עולם. אל תיבד בזה, תגיד, מה אני עושה מצווה, זה מה שמגיע לי? כי אתה לא יודע חשבונות שמיים, שנפדה אותך מאיזה מעשר, מאיזה שפיכות דמים, מאיזה עוני, מאיזה מחלה, מאיזה אסון. זה תזכרו ככה במאמר מוסגר, בסייעתא דשמיא. אז הרבה אנשים שואלים להבדיל, זה ככה במאמר מוסגר, זה הייתה ככה הקדמה קטנה. כיבוד הורים, מי שיחזיק את זה חזק, יזכה לאור גדול שמשמור עליכם. אמן. בסייעתא דשמיא, הכי מקרים, הרבה אנשים שואלים, למה חולי? למה מחלה? מי שואל אתכם? בעצבא, תאמין לי. אתם, ברוך השם, נבונים, חכמים. אני שואל אתכם, למה מחלה? מה אתם אומרים? איך קוראים לך, שלי יקר? שירל? שלך. שירל, הרב שלי אומר לי, מנחם, לידי אתה יכול לטעות. אם תיתן, אני אתקן אותך, הכל טוב. שירל, למה אדם חולה? יכול להסביר לי. שחטאים. למה הוא חולה? כי מה? שחטאים. כי הוא שחטאים. אתם מסכימים איתו? כן ולא. הנה, כן ולא. מי זה כן ולא? בבקשה. איך קוראים לך? שואלים איפה אנחנו נמצאים? אנחנו נמצאים בקריית ביאליק, בקריות. בעזרת השם מוצא תשע באב. סיימנו תשע באב, קיבלנו קבלות, בעזרת השם רק שידעו הציבור היקר, וכל מי שעוקב אחרינו, בעזרת השם סיימנו תשע באב. קיבלנו קבלות, להתחזק באהבת ישראל, להתחזק בלדון כל יהודי לכף זכות, לראות בעין טובה, לעזור בעזרת השם,
לא חרבה ירושלים אלא על שנאת חינם. לא תיבנה ירושלים אלא על אהבת חינם. אז אנחנו רבונו שלא להבין, יצאנו מהצ'אב האב הזה, קבלים עלינו את הגזרה הזאת. לא נבנה הבית, היה צריך להיבנות. כל טוב שלא נבנה בימיו, כאילו מה? כאילו נחרב. מה זה אומר? שעדיין אנחנו לקויים בדבר. אז אנחנו חטאנו, אבינו פשענו, קבלים על עצמנו בעזרת השם יתברך, ישועה גדולה ולהתחזק בעזרת השם מחדש. בסייעתא דשמיא. איפה אנחנו נמצאים? בקריית ביאליק, אצל החברים הטובים היקרים. שאלתי שאלה, למה יש חולי? לא עלינו, לא עליכם? אז החברים אמרו פה, בגלל חטאים, אדם חוטא, סכנה. תכף נביא ראיות, נראה את הזוהר. אבל הצדיק הזה שם אמר, מה אמרת הצדיק? כן ולא. כן ולא, שכח, כמו שהוא אמר פה הצדיק הזה. אז רציתי לדעת אם תוכל לחדד את זה, אח שלי יקר. איך השם שלך? אסף. אסף. כן. וגם החטאים שאנחנו עושים. יפה. גם על מה ש... אשריך. אז אסף אומר, אל צדיק אסף? וכפרת עוונות. כפרת עוונות. יפה. אז בעצם אסף אמר בהתחלה כן ולא, וישר בסוף כן. למה? כי גם מה שהוא אמר, זה גם החטאים. כפרת עוונות או להנתיק את הדינים. איזה דינים? מה עשיתי? חטאים. או כפרת עוונות. על מה כפרת עוונות? מה עשיתי? חטאים. אז על מה בא החולי? כן, עד רבה, עד רבה. אולי משהו מגלגול קודם? אולי משהו מגלגול קודם? הלוואי, כפרה עליך ילכו כל הערבים, אמן? אמן, תגידו אמן, מה יש לך? יש לך בורם. הוא אומר, אבל רגע, אולי משהו מגלגול קודם? הלוואי, איפה אנחנו? אתם יודעים מי מתחיל מגלגול קודם? אדם שהוא כבר, כאילו, כבר מתקדם, זה שלב יותר מתקדם. קודם את הגלגול הזה קודם, מה שנקרא תאכל קודם את הצלחת הזאת, אחר כך תבוא הסעודה הבאה. קודם עכשיו, מה עכשיו? אם אני בסדר עכשיו, אז בואו נסתכל אחורה, נפתח עוד ספרים. אבל אם אני לא בסדר עכשיו, אז בואו קודם כל על הדברים של עכשיו. גלגולים עברו זה קצת דברים יותר מתקדמים. אמת שהמסלול שלנו זה על גלגול שעבר. אין נשמות חדשות. כולנו באנו לתקן, והכל על פי הגלגול שעבר. אבל כרגע גם אדם חוטא, נחשב בלשון הרע, נידה, גויה, זה רבתלה, חילול שבת. ביטול תורה, לא לומד, כל היום מקלל, מנבל את הפה, שמו החיים האלה, שמו החיים. כל היום גאווה, מתנשא, אני ואני, מי אתה? חור אחד, אח שלי היקר, אתה על הירח. מי אתה? אחלה גם קסרים על מצבות. אז אין כלום, העולם הזה כבר יצא פשט רגל. עולם הפשע פשט רגל. אתם לא רואים, נעצרים 10 אנשים רוצים להיות עד מדינה. רבים מי עד מדינה. כבר המשטרה לא מתלהבת. מנה, מי איתן יותר ומי זה? אז נדע, אולי הוא יהיה. אתם רואים כבר, הכל נגמר, כל ארגוני הפשע יפונים, בבית סוהר. ואיפה נמצאים? לא עלינו, לא עליכם. זאת אומרת, אתם, תברחו מהחיים האלו. וגם בינינו, המשטרה השתכללה, השתבחה, רק עברת, הם יודעים איפה עברת. היום הכל משוכלל, אני אומר לאנשים, אתה עשו פשע, לא משתלם. זה תבואו, לפני 20 שנה, זה עוד איכשהו היה משהו בעולם הזה. היום אין כלום, אני אומר לכם, חוץ מבתי סוהר, ומאסרים, וכנסות, וממון, עורך דין, עם כל עורך דין פגס, 500 מיליון ומיליון, ואנשים הולכים מאסרים הרבה שנים, וגם בתי סוהר בפנים קשה, מלחמות עם ערבים, כל בתי סוהר היום מלאים בערבים. מלאים, מלאים. אתם יודעים מה זה? אגף 120 איש, 20 יהודים, 100 ערבים. מה זה? זה מציאות. 120 איש, 30 יהודים, וכולם ערבים. החיים גיהינם. גיהינם, גיהינם. אז מה, אם אתה בחור טוב, לא עובר המאסר. מאסר לא עובר, אתה פותח אותי, לא אותי, לא זה טלפונים, מקלחות, קנטינות, ביקורים, והכל חיכוכים, כל היום מלחמות. אני כל המאסר שלי. תראו אותי אחלה נראה. כן, אני אומר בכלל בכללית, דבר לחברים שידעו לשנה שאדם לא ייפול, לא יצייר את ההורים, לא זה, לא זה, כי יש הרבה ביטויים. לא, יש הרבה ביטויים, אח שלי היקר. תמיד יש הרבה ביטויים של כסף, להסתדר, כולם רוצים להסתדר, זה דור שרוצים להסתדר ביום אחד. כולם רוצים אקס 6 עכשיו. אתה מבין? לא עוד 40 שנה. אני אחסוך ויהיה לי עוד 10 שנים. עכשיו אני רוצה את האקס הרב. עכשיו אני רוצה דופלקס הרב. עכשיו אני רוצה את ה-24 שעובד. ויש לי מישהי שמחזיק לי אותה, ואני בטן גר בזה, בגליה, בטיילת, אתה מבין? אז אני אומר, יש הרבה פיתויים. שמרו על עצמכם. שמרו על עצמכם. ולא צריך להיות עבריין בשביל ליפול לבית סוהר. והשם ממשלה נופלים לבית סוהר. מהגדול ועד הקטן. לא יצא להיות ראש ממשלה, השם ישמור אתכם, לא צריך להיות עבריין, אלא השם ממשלה וכולם, ומהגדול ועד הקטן ורבנים והכי לא יודע מה, עם מלכות הרישה, כל העלילות שהם מעלילים על האנשים,
אנשים חפים מפשע, יושבים בבתי סוהר. וזה אמת, זה ידוע. שאדם ישמור על עצמו, כן, צדיק, מה אתה אומר? רצית להגיד משהו? אז אני חוזר למה שהוא אמר, איך השם תזכיר לי? אסף היקר. אסף, אז אתה חוזר בחזרה, זה כל חטאים, נכון? למה מחלות? חטאים. לא רק. לא רק. לא רק? חולי זה לא רק? לא רק בא מחטאים. מה, יכול להיות שאדם צדיק ובא במחלה? כן. מה זאת אומרת? לא, אז אתה מדבר על צדיקים גדולים. אני מדבר על העם. אם אדם בא לו עכשיו חולי, מה זה אומר? חטאים. נכון, אח שלי היקר? לא יכול לבוא מדרך אחרת. אין סיכוי לשמה. אלא אם כן הוא צדיק. בבא סאלי חולה. על מה חולה? בשביל העם. דודי ירד לגנו לראות בגנים וללכוד שושנים. קדוש ברוך הוא לקח את הרב ניסים יגן, קודש קודשים, היה חולה במחלה. למה? הוא צדיק יסוד עולם. אתה יודע איזה צדיק הוא, איזה עבד השם? והשם לקח אותו. והוא בא בחלום, והוא אמר שהוא הלך כפרה על עם ישראל. היה צדיק יסוד עולם, הרב ניסים יגן, שמעתם עליו? קודש קודשים. היה צדיק יסוד עולם. עכשיו, העמך הפשוטים, הרב ניסים יגן הרב, כן? אבל אני אזכה לשמור שבת כמו שצריך. הנה, הבאתי לכם את הספר ההלכה. זה אחר כך בלי נדר לחלק, לעילוי נשמת שלום בן רוזה, משפחת איסקוב, שמתו ידן צור בצור החיים, נעשה חסד, וגם עם נשמת המנוח שהזכרתם, רבי יעקב משהו? יעקב, נכון? השם שם זה יעקב משהו. הצדיק? יעקב בן מזל טוב. כן, נשמתם ידן צור בצור החיים. אבל בסייעת הנשמה אני רוצה שתדעו דבר. למה איסורים? חטאים. למה מחלות? חטאים. למה גירושים? חטאים. למה בתי סוהר? חטאים. למה עוני? חטאים. כל מה שיש סביב האדם, אתה צדיק על כל הבעלינו. כי אמת עשית, ואנחנו מה? ואנחנו ישענו. הכל, הגמרא אומרת, אין איסורים בלא עוון, ואין מיטה בלא חטא. זכור את זה הכי היקר, ולכן באים על האדם איסורים בגלל החטאים. וברגע שאני אשר קו עם בורא עולם, אז זה יעזוב אותי, זה ישתחרר ממני. כי החולי זה דין, והרפואה זה רחמים. וברגע שאדם עושה תשובה, אז הוא מגביר את הרחמים על הדין, ואז מתבטל החולי. הבנתם צדיקים? כן, בבקשה. אם אני נהיה צדיק, מעלה ועטף. אם אני נהיה צדיק, מעלה ועטף, כן. כן. ובא לי על האבון של החולי. כן. כן, זה מה שאמרתי מקודם, שזה דרגה גבוהה. אני מדבר נגיד על העמך, שנגיד שאדם הוא לא כזה צדיק שלם כמו הרב ניסים יגן, הוא לא אדם כזה, אז אין לתלות את זה שזה בא לו בגלל מישהו אחר. אתה מבין? כתוב שאדם באו עליו איסורים, יפשפש במעשיו. יפשפש, מה זה יפשפש? יחפש, מה לא בסדר? אולי ראיות אסורות? אולי. כן? אולי הוא באינסטגרם? אתה מבין? אולי. אולי בלי כוונה הוא בפייסבוק. אולי עושה שיתופי בטיקטוקים שם, אתה יודע, רבנית הלדה סרטון, אתה מבין? עושה שיתוף, מוצץ את כל העולם. אתה יודע מה זה השיתוף הזה? אם אדם היה יודע מה זה לשתף סרטון בטיקטוק או תמונה של בחורה, אני אומר לכם נאמנה, הוא היה מעדיף למות 1,000 פעמים ולא לשתף את זה. ולמה? כי הרבה אנשים פוגמים. ועבור אחד פעם אחת של זרע ותלה הכי מקרים, זה האסון הכי גרוע, הכי גרוע שיש. מה העבירה הכי חמורה בכל התורה כולה? בינינו. אה? תרצח. יש משהו יותר חמור. לא תרצח, זרע ותלה. הזוהר הקדוש אומר, אין עבירה בכל התורה כולה יותר קשה וחמורה מעוון זרע ותלה. בשורש של הדברים זה בכתר, זה השבת, והיסוד זה מאותו שורש. אז אם אתה אומר זה לבטל לחיות שבת, זה אותו מקום, אותו שורש. כי בלי שבת אין לאדם עולם הבא. אין לו כלום, אין לו נשמה. הוא נאבד, חס ושלום. אבל זה לבטלה זה כמו רצח, לא? זה לבטלה זה כמו רצח, זה רצח המוני, יותר מרצח. הכי יקר. כן, זה רצח המוני, זאת אומרת שזה... זה שם. זה מתאים. מה שתגידו לי, אני אעשה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן! הנר הזה שאנחנו מדליקים אותו לעילוי נשמת
כל מתי עמו ישראל, כמובן עם הרחל השכינה הקדושה, אברהם יצחק יעקב, משה אהרון יוסף דוד שלמה, ושרה רבקה רחל ולאה, וכל הצדיקים הקדושים והטהורים, בעזרת השם יתברך, ולעילוי נשמת כל מתי עמו ישראל, בפרט ובמיוחד לשלום איסקוב בן רוזה, נשמתו עדן צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. כתוב נר אדוני נשמת אדם. נר אדוני נשמת אדם. נר זה נן, נון רש, נר, נחת, רוח, נפש, רוח. כשמדליקים למנוח את הנר, אז כתוב שחלק ממנו מגיע למקום שהדליקו את הנר. ויש לו נחת מאוד מאוד. למה? כי כתוב כבדו אדוני ברורים. אור, אור זה אש. כשמדליקים אש, כל דבריי כאש, נאום אדוני. תורה אש, נר אש, מסמל על הלהבה. שהיא תמיד עולה, זה הנפש, רוח ונשמה של האדם שתמיד רוצה להתעלות ולעלות. לכן יש בזה נחת רוח גדולה מאוד למת למנוח, בעיקר בשמן זית, שתדעו. אם הם רוצים כבר לעשות משהו נחת למנוח, לקנות בקבוק שמן זית, שמן המאור, בעזרת השם יתברך ולהדליק לעילוי נשמת המנוח, זה דבר גדול ואדיר, וזה גם תיקון היסוד דרך אגב. כשמדליקים לצדיקים נר בשמן זית, זה תיקון גם הברית גדול מאוד. רבי נחמן מברסלב, רבי מאיר בעל הנס, הבעל שם טוב הקדוש, כן, בסייעתא דשמיא, רבנו יוסף חיים, רבן איש חי, צדיק יסוד עולם. מי שלא יודע, הוא שפט אותי. נהייתי מת, בן אדם ירה בי מחסנית, היה לי איזה קרב יריות בחוץ לארץ, הוא עמד לי בשמיים. הוא שפט אותי. הייתי מת, היה לי משפט. רבן איש חי שפט אותי. בסייעתא דשמיא, התגדל והתקדש שם הרבה. לכן הישיבה שלי בן איש חי, המדרש של בנות בן איש חי, גמחים בן איש חי, הכל בן איש חי. אמרתי, הוא נלחם עליי בשמיים, הכל לכבודו של הצדיק, בעזרת השם יתברך. זה דבר גדול, חשוב שאדם יהיה קשור לצדיקים ויהיה תמיד ככה מתפלל ומכוון שבזכות הצדיקים בורא העולם ירחם עלינו ויזכה את כולנו לתשובה שלמה, אמן. אז זה חשוב שאדם יאחד לו זמן, גם כשאתה מתבודד את ההתבודדות, אם זה במקום שאתה יכול להדליק נר ולהפריש צדקה, בעזרת השם ובשמן זית לכבוד רשב"י, רבי מאיר בעל הנס, שהם יעמדו לך, הרי הצדיקים הם מעלים את התפילה, כן, בהתבודדות הם נותנים לך כוח. איך כתוב? אם תראו דודי, מה תגידו לו? אם תראו את דודי, מה תגידו לו, איי איי איי, מה תגידו לו, שחולת אהבה אני, מה דודך מדוד היפה בנשים, מה דודך מדוד, כל העניין של שיר השירים, זה אהבה בין עם ישראל לבורא עולם. אז אם תראו את דודי, אנחנו עם ישראל שואלים, אם תראו את דודי, זה בורא עולם, מי זה אם תראו, מי אלה, הצדיקים, שנמצאים לפני בורא עולם. אם תראו את דודי, אנחנו מבקשים מרבי שמעון, מרבי מאיר, רבן גמליאל, רבי עקיבא בן יוסף, כל הצדיקים, אם תראו את דודי, מה תגידו לו? שחולת אהבה אני, שאנחנו אוהבים אותך אבא. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, השתבח שמו בורא עולם. לכן זה חשוב, מי שמדליק נר בשמן זית ומפריץ צדקה, זה דבר מאוד חשוב. בעזרת השם, ועד רבה יעשה גם וידוי, ישבנו, בגדנו, גזלנו קצת זמן לעשות תשובה גם, זה מאוד חשוב. ואז יעשה את ההתבודדות. זה הפתח להתבודדות. אם אדם יכול, טוב מאוד. אני לפעמים נמצא באיזה יער, באיזה מקום, מתקשר למישהו משפחה, או לתלמיד שלי. לא צדיק, אתה יכול להדליק בשבילי לרשם את זית? בטח רב. ודאי, למי להדליק? לרבן איש חי. רבנו יוסף חיים, בן רבי יהו חיים, בן רבי משה חיים, צדיקים, גדולי העולם. צדיק קדוש, אב בית הדין בעולמות העליונים. הוא שופט בשמיים, הוא שופט הנשמות. אז הוא אומר, תדליק לו נר. עזרת השם, אני מפריץ צדקה, אומר זה לכבודו של הצדיק, זה חשוב מאוד, ואחר כך שם את זה באיזה כולל, באיזה מקום, ובסייעתא דשמיא עושה את הוידוי. אשמנו, בגדנו, גזלנו, דיברנו דופי ולשון הרע, הבינו והרשענו, זדנו, חמסנו, דפלנו שקר ומרמה, ירצנו עצות רעות. שאדם יעשה וידוי. תמיד כל התחלה של קדושה, כל מה שאתם רוצים להשיג בחיים קודם וידוי. כי אם לא אתה חוצפן, תעשה תשובה, קודם סליחה. אחרי שעשית תשובה, אתה בעל תשובה. במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים אינם עומדים. וזה יסוד, זה המאסטר, זה המפתח. הרבה אנשים לא יודעים את זה. אבל זה המפתח, לפני כל דבר. הרב, מה אני אעשה בשבת הרב? אני לא יכול לעשות וידוי. בשבת אסור להגיד ישבנו בגדנו. זה יום חתונתו, יום שמחת ליבו של בורא עולם. אסור להזכיר חטאים בשבת, אז מה אומרים בשבת? ריבונו של עולם, ריבונו של עולם,
הרי אני מקבל עליי מצוות עשה של התשובה, כמו שכתוב בתורה, ושבת עד אדוני אלוהיך ושמעת בקולו, והינו עם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כונן עלינו, מעשה ידינו כוננו, אנו ליה וליה עינינו, הכל לחיי העולמים. בשבת לא מזכירים חטאים. אז מה אומרים? הרי אני מקבל עליי מצוות עשה של התשובה. כי כתוב בתורה, ושבת עד אדוני אלוהיך, ושמעת בקולו. בוא תשוב לאבא, איך שבים? אבא אני מבקש סליחה, אבא אני מתחרט. סבא, תשובה. בשפה שלנו אתה בחור טוב. אתה גבר, אתה בעל תשובה. מה רב, עשיתי עכשיו בידוי, מה כל הפדיחות וכל הנבילות, מה זהו, נגמר? אשפחה הבנתיה, זה הכל זה, מה אחרונו לא היה? לא, אבל אתה מתחיל. זה לא נגמר, כי צריך תיקונים. אדם נפל בעבירות מסוימות, צריך לתקן. אח שלי היקר, אתה צריך להתקשר לרב, לשלוח הודעה, הרב יתפנה, יחסור אליך. הרב נכשלתי עם נידע. וואלה, הרב לא יודע מה עשיתי, הרב. קשר ליהודי, פצצות, בוכה, בא לו למות. רצה להתאבד. אם אני לא עונה לו, נראה לי הוא מתאבד. יושב במרפסת, בוכה, רוצה לקפוץ ראש. שנייה, צדיק, אני כבר איתך צדיק? אמרתי לו, אחי יקר, מה יש לך? למה ככה? כל טוב. מה, אתה גוי? מה, אתה גוי? מה, אתה ערבי? ערבי חטא? גרזם, חייב מיטה. לגוי אין תשובה. תזכרו, גוי חטא, אין לו תשובה. אין תשובה לגוי. למה? כתוב הנפש החוטאת, היא תמות. לגוי אין תשובה. כתוב בנביא, רחוק מרשעים, ישועה. רחוק מרשעים, מי זה רשעים? זה הגויים. רחוק מהם הישועה. איזה ישועה? תשובה. הרבה אנשים לא יודעים, לגוי אין תשובה, שתדעו. הוא חטא, זהו, הוא חייב מיטה. נגמר לו השיר. יהודי הוא חלק אלוק ממעל. הוא נברא לכבוד בורא עולם. אז ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו. הקדוש ברוך הוא ברא אותנו לכבודו. הוא אמר, אני פתחתי לכם פתח, פתח של תשובה. נפלת בעבירה, תעשה תשובה אח שלי. ואז התבטלו מחלות, התבטלו אסונות, התבטלו הגזרות הקשות והרעות. אז אתה עושה תשובה, יש תשובה. אבל חייב לעשות תשובה. קצת, מה השאלה? טוב, ברחנו, אבל דיברת בהתחלה על הלידה, ואני שמעתי בשיעור שלך לפני שנה בערך, שכל בחורה לידה. אמת, בטח. הוא רק מה קרה לו, הוא לא יודע מה שאתה יודע, איך קוראים לך תזכירי? מתן היקר. מתן אומר, הרב, אני שמעתי שיעור שלך לפני הרבה זמן, ואתה אמרת שכל בחורה היא נידה. כאילו היא לא טובלת. היא לא טובלת, היא נידה. פשוט, מתן, אתה צודק. היא לא טובלת, אז היא נידה. אבל הרב, תשמע, זה לא כמו שיש לאדם. לא, זה כמו שיש לאדם, שלי. אין הבדל. על פי התורה הקדושה, אחים יקרים, אין הבדל עם אישה, מכילה מבותכם, כן? דבר אתכם פתוח, אתם, ברוך השם, ילדים גדולים. בחורה שהיא בנידה או לא בנידה, אם היא לא עשתה את הבדיקות וטבלה במקווה, היא נידה, וזה קטלני ביותר. גם אם היא אשתי, וכל שכן שהיא לא אשתי, כן? היא חברה שלי, אה? אמר לי מישהו הרב, היא חברה שלי. אמרתי לו, לא כפרה עליך, היא לא חברה שלך, היא עבירה שלך. לא חברה, אין חברה, יש עבירה. אני יודע שידוך, אם אתם מתחזקים וזה מתחתנים, חזק וברוך, אבל אין דבר כזה חברה. חברה זה עבירה. אז אתה כל הזמן נכשל איתה. טוב, מה לעשות הרב? לא גדלתי במאה שערים. גם אני לא, שלי, אני מכיר את ים, יוסף דה. נעים מאוד. והנה, עשיתי דרך. מה זה אומר? שאתה גם יכול. אם אתה רוצה באמת את בורא עולם, לא חלת, אח שלי, אמיתי, כמו שאתה יודע לעשות דברים שאתה רוצה. אתה הופך עולמות מפה, משם, טק, טק, טק. עושה מהלכים, בום, פגז. למה? כי אתה רוצה. אם אתה תרצה את בורא עולם, אתה לא תיקשר בנידה, אח שלי. אתה תמצא בחורה טובה, אתה תתחתן, אתה תבנה בית. ועד רבה, עד רבה, בזכות שתשמור על עצמך, אתה תזכה לאישה שלך. אני אמרתי משהו הכי, הכי אמיתי בעולם, הכי נקרים. אני הורדתי פגז לעולם. אני לא שמעתי רב
שאמר את מה שאמרתי. רק אני ראיתי את הבן איש חי שאמר את זה. בשבילי זה כל העולם. ובאמת כל אחד התבונן במה שאמרתי, ואמר לי, הרב, אתה יודע מה? זה הכי חזק בעולם. כל העולם שואלים, שאלת השאלות, הרב, איך אני יודע מי הזיווג שלי? כל אחד פחד. שימו לי מה אומר מתן, אתה לא יכול לדעת. אי אפשר לדעת, הנה בבקשה. אפשר רגע, רגע, שנייה, תן להם קצת לזור, תן להם להשתעשר. מתן אומר אי אפשר, הנה אומר משם, אי אפשר בעולם. נכון? אפשר. רק בדבר אחד, לא הרב הזה ולא הרב הזה, שום רב שיחיו, השם עליהם יחיו לעולם. אני רק רוצה שתדעו, שיהיה לכם אינדיקציה, שיהיה לכם דעת תורה. שער השיעור אתם מקבלים שכל של תורה. אני רוצה שתדעו, אין רב בעולם שיכול להגיד לך, זה הזיווג או לא הזיווג. אני שומע, כואב לי. אני אומר לכם את האמת, כואב לי. אם הייתי ליד הרב הזה, הייתי שואל אותו כמה שאלות, הוא לא יודע לענות לי. אם הוא מדבר ככה, הוא לא יודע לענות לי. ולא משנה מה ומי. כשרב אומר למישהו, תשמע, עשיתי, בדקתי, זה לא הזיווג שלך. הרב, כפרה עליך. די. די, הרב. מה, אתה אלוקים? בת פלוני לפלוני, זה רק מי שאמר והיה עולם יודע. מה תגיד לי? עשית גימטריות? בגימטריה, אתם יודעים מה זה גימטריה? זה מספר. אני הופך את השם מנחם, ונגיד ניקח עכשיו דוגמה... שרה. בסדר? הנה הוא אמר שרה. אני לא אגיד איזה שם, שלא מוסיעה את הדשמיה. תגידו לי אחר כך הרב קיבלת עליי. כן, בסייעתא דשמיא, אמר שרה, אני אקח מנחם שרה, לא יצא הזיווג. אני יכול להפוך את הגימטריה, שזה כן יצא הזיווג. כי זה מתהפך, יש גימטריה קטנה, יש גימטריה גדולה. יש עם הכולל, בלי הכולל. אתה יודע כמה גימטריות יש? אז יש ים, ים. ומרן החידה כתב שאסור לעשות את זה. אתה יודע מי זה מרן החידה? זה אחד מגדולי ישראל. קודש קודשים, צדיק יסוד עולם. זאת אומרת, שמעון חי בדור, הוא היה הכי גדול בדור. אתה מבין? מרן החידה. הבן איש חי, גדולי עולם אסור לעשות את זה. אז אתה בא למישהו ואתה אומר לו, תבדוק לי שם בקבלה עם הזיווג שלי. הוא מתקשר אליי איזה מישהי, אומרת לי, הרב, אתה יכול לפתוח לי? אמרתי לה, כן, אני יכול לפתוח לך את הראש כפרה. מה לפתוח לך? בקבלה. אמרתי לה, אוי ואבוי לך. אוי ואבוי לך. אחותי היקרה, אם את תחפשי בקבלה את הישועה שלך, אוי ואבוי. כי זה לא עובד ככה. תפילה וצדקה ותשובה משנים את רוע הגזרה. על ידי תפילה אדם זוכה להגיע לאמת, לא על ידי גימטריות. על ידי גימטריות לא מגיעים לאמת, אחים יקרים. ולא על ידי תפתח לי בתהילים ולא בחומש ולא בזה, זה הכל שטויות, הכל הבלים. זה נקרא מעשה כישוף. אסור לעשות את זה על פי התורה. ואם אתם הולכים לרב שאתם רואים שהוא מתעסק בזה ועושה את זה, אני אומר לכם משהו כללי. תברחו, תתרחקו. זה לא זה. לך לרבי דוד חי אבוחצירא, רב אמיתי, צדיק. תגיד לו הרב, זה הזיווג או לא? אומר, השם יכוון אותך לאמת, השם יצליח אותך. אולי אני אתחכה, לא זה. אין דבר כזה. תגיד לו, זה נורמלי, צדיק יסוד עולם מקובל, הנכד של הבבא סאלי. נראה לו שיגיד לך דבר כזה? לעולם לא. אני אומר לכם אמת. ברכה והצלחה, תודה רבה, אני הייתי קרוב לרב. אמת, אשריך, הייתי, שמעתי. אין דבר כזה, אז מה הרב אומר לי עכשיו, זה הזיווג, זה לא הזיווג. ואני אומר לכם את האמת, לפני כמה שבועות, לפני שלושה שבועות, עשיתי שיעור בפתח תקווה, אצל בחורים שם ככה טובים לעבודתו התברך, ואמר לי אחד הבחורים בארבע עיניים, אמר לי הרב, אתה לא מבין מה קרה לי, לפני חודש הייתי אצל רב פלוני, עם הרבנית, עם חכה באוטו, אמרתי לו את השמות שלנו, אמרתי, תרחק מני, לא זיווג. ואיזה בחורה טובה. והוא גם בלי עין הרע. אני אומר לכם, בתביעת העין שלי, אני מאמין זיווג משמיים, אבל זה עוד לא. זה גם עוד לא. רק דבר אחד הכי חזק בעולם, ותזכרו את הדבר הזה. השם ישמור עליכם. זכרו את הדבר הזה, רק בדבר אחד תוכל לדעת, אם זה האישה שלך. רק בדבר אחד, תשמור נגיעה שלי ותכנס איתה לחופה. אם זה שלך, תתכנס איתה לחופה. ואם לא, ת...
אתם נפרדים. לא הבנתי. מתן היקר, שמור נגיעה. אל תיקשה לי את הבעבלה. ברגע, לא, לא, אתה, מתן, אני מנחם עכשיו, אני הכרתי בחורה. מתן היקר, אני אוהב אותך, אתה רגיש, אח שלי היקר. אני מנחם, אח שלי, אני ובלוני, וסייעתא דשמיא. השתבח הבורא בכל העולמות. הכרתי בחורה. בסדר? הכרתי בחורה. למה אני הולך רחוק? יש כמו חי, אין בעולם אתה, נכון? מתן, הייתי בבלגיה. נסעתי להולנד. הלכתי להולנד. הכרתי בחורה, חלום. בסדר? הכרתי בחורה, חלום. השתבח הבורא בכל העולמות. זה החלום שלי, תבינו, אני ברחתי מארץ. אני עלי הרבה תיקים, הרבה תיקים. ניסיונות לרצח, תקירות, יריות, מטענים. הכל, מתן, זה אחיך. אל תדאג, תאמי דיבר אליך, אתה צדיק. שמשמור עליך. ברוך השם, זכינו להיכנס עם ברזלים לכפרים ולהוציא בנות ישראל לשם. ערבים קפל גבל, מעיף לו את המוח. שם לו כדור תשע במוח. עונג שבת. נותן למטוסים לצבא שישימו סרטים ויעלו מסוקים, שישתעשעו קצת. השתבח הבורא בכל העולמות. בת ישראל יעשה את אחותינו כזונה, אנחנו נאנוס אותו לפני. הבנת מתן? ככה התורה אומרת. יעשה את אחותינו כזונה, שמעון ולוי שחטו 24,000 איש. הקרשים. שני אחים על כפר שלם. למה? כי אנסו את דינה. כך אומרת התורה. יעשה את אחותינו כזונה מצווה. מצווה להוציא בת ישראל מכפר, להחזיר אותה הביתה לאבא. לא ניכנס עכשיו הולכת, אבל תשמע רע וזה, שלא תחזור. לא נכנס עכשיו כרגע. ברוך השם, הצלנו הרבה בנות, ולא חזרו ובנו בתים, והתחתנו ובנו, השתבח שמו בורא עולם. התגדל והתקדש של הרבה. איך שלא יהיה, הייתי חייב לברוח, מתן. עליתי, עשיתי פסבורד מזויף, החברים עזרו. השתבח הבורא בכל הרמות, בורא עולם עזר. והגעתי לבריסל, בבלגיה. שם כל החברים, וזה התחברנו, זה מה קורה, צ'צ'נים, אלבנים, יוגוסלבים, סוחטים את היהודים. סוחטים שם את היהודים, אנחנו באנו עליהם. הם רוצים כוח, הם רוצחים. מצווה. מצווה לרצוח אותם. הם כאלו רודפים את היהודים, יש מצווה להרוג את האלבנים. עכשיו זה קבוצות של רוצחים, ממש ככה, כן, הם עשו שם דברים מאוד קשים ליהודים. איך שלא יהיה, אנחנו באנו עליהם ועשינו להם שם תיקונים. עונג שבת כמו שאתם אוהבים. בסייעתא דשמיא. איך שלא יהיה, כשאני נחתי בבריסל, מתן היקר, ברחתי מהארץ, אתה יודע מה רציתי, מתן? לא, רוצה להתחתן. אני רוצה בן זכר, מתן. בבריסל? כן, אבל עליך, לא משנה איפה, בתאילנד. לא משנה איפה, רוצה בן זכר. לפני שאריך שהוא לא יתפרק, גם מלחמות, פתוח שם, פתוח חזיתות. לא יודע איפה הכיפה האדומה, איפה היא תבוא. לא יודע מאיפה יבוא הסיבוב, השם יודע. פעמיים שמו לי כלי בראש, בן אדם לוחץ, לא יוצא כדור. נוגע ברזל בראש, נוגע, לא יורים עליהם מרחוק, חלטה. נוגע ברזל בראש, בן אדם לוחץ, לא יוצא כדור. השתבח שמו בורא עולם. למה? מידה כנגד מידה. השתדלתי לשמור על חיים של יהודי. כשהיה צריך לפרק יהודי, אני לא בתמונה. קם הולך, יש ערב, אחיך הראשון, סייעתא דשמיא. בשר הבשר המורים, שונא ישראל, רוצה לבוא אלינו, רוצה זה, הכל טוב. השתבח שמו בורא עולם. יהודי, חס ושלום. ומנעתי הרבה רציחות. מנעתי הרבה רציחות. היום יש אברכים כאלה זקנים, עם 8, 7, 6, 5 ילדים, זה בית שלי. זה אני שותף שבורא עולם שהבן אדם הוא יתפרק. כשהברזל הגיע לראש, מתן, אשריך. זה אשריך, בזכות זה אני חי. תראה איזה אשראי יש לי אצל בורא עולם. כשהברזל הגיע לראש, לא יוצא כדור. למה? כי אשריך, כמו שאמרת, זה דם של יהודי. זה מידה כנגד. מידה של בורא עולם. שופך דם האדם באדם, דמו יישפך. שאין תחת שן, אין תחת עין. תדע, שלי, אגב, תעשר הזה יחזור. אין לה ניווח. אם תרצו אחרי השיעור הזה, אני אראים את החולצה, תראו איזה קריים יש לי בגוף. לא מתן, בכיף, באמר שלי יקר. יש לי כדור בריאה פה, מתן. אתה רואה פה? צדיק. מתן היקר, תשמע, שלי יקר. בגלל שאני יודע את השם שלך, אז אני איתך. אתה עכשיו חברותא שלי. אל תיקח את זה אישי. מתן, כדור פה. אם אני עושה פה מתחת לעצם, יש לי כדור בריאה. עדיין את הכדור הזה. צלקות, קרעים בגוף, בחזה, פה, פה, בגב, הכניסת כדור, כדור בריאה. מה שעשיתי, בורא עולם צדיק. אתה לא יכול להגיד בורא עולם, פספס פה איזה משהו. והפוך, עוד עשה איתי חסד והשאיר אותי בחיים. השתבח שמו בורא עולם. התגדל והתקדש שמרבה.
אבל כל מידותיו של בורא עולם, תזכרו, זה מידה כנגד מידה. אז מכל המלחמות שעברתי, רציתי להתחתן, רציתי בן זכר שיגיד עליי קדיש, יישאר לי איזה זכר בעולם, אתה משהו בן צדיק, משהו עם פעות כאלה ככה צדיק, בסייעתא דשמיא. וכשנחתי בבריסל וחבר אסף אותי, זה מישהו מנהריה שאתם מכירים, שם מאוד מוכר וכו', אז אמרתי לו, הוא אומר לי, וואלה, מני, באת בזמן, לא בזמן, כן בזמן, אמרתי לו, איזה בזמן, יש, תגיד לי, יש פה יהודיות? אני אומר לו, הוא מדבר איתי על פירוקים, על עניינים, על מלחמות, על כל מיני דברים שם בבלגיה, עם כל הבלגן של הצ'צ'נים, הבלים מוסלמים, ואני אומר לו, אח שלי, יש פה יהודיות? אני רוצה להתחתן כפרה, אני חייב למצוא בחורה טובה להתחתן. הוא אומר לי, כן, יש בהולנד, וזה, יש גם פה, ויש גם בהולנד, וזה, אמרתי, יופי, ברוך השם. הלכתי לבית כנסת, תקשיבו טוב, אני מסתכל עזרת נשים, בלי כוונה. לא ידעתי שעשו, לא ידעתי את ההלכה. מסתכל עזרת נשים, בום, בדיוק העיניים שלי נפלו בחורה, השם צייר אותה. אם אני אומר לכם, בהולנד צייר אותה, שתבינו מה אני מתכוון. יפה, יפה, מושלמת. בלי עין הרע, זה נדיר, להגיד על בחורה מושלמת, זה נדיר. תמיד זה חסר פה, חסר שם, קצת אף, קצת אוזניים, קצת זה, אתה יודע, קצת זה פה, שם. אבל זאתי, למה היא גם מושלמת? כי היא כיפה אדומה בשבילי. אני עוד לא יודע שהיא כיפה אדומה בשבילי, כן? היא הייתה מושלמת להעמיד אותי בניסיונות. הכרתי אותה, הייתי צריך להתחתן איתה, ואם הייתי רוצה כאילו ליפול בעבירה, יכלתי ליפול. אבל שמרתי על עצמי מאוד מאוד, ואמרתי לה, זה רק חתונה. זה רק חתונה. עכשיו אני מלמד אתכם איך הזיווג של האדם יהיה אמת לכניסה לחתונה אמיתי. שתדע שזה הזיווג שלך. אני עכשיו מלמד אתכם מהלך על הבשר שלי, על החיים שלי, שהזוהר הקדוש יראה לי את זה בעיניים שלי. ומהדבר הזה אתם תזכרו את זה לעולם. ומי שירצה באמת את הזיווג האמיתי שלו, ידע מה לעשות. ומי שילך מקולקל, שיקח גם בחשבון את הקלקול. שידע שהשיעור הזה יכול להציל חיים, גירושים, ילדים קרועים, בית קרוע, אפשר להציל בשיחה הזאת עכשיו, עולם הוא לא. ואלה דברי רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש. איך שלא יהיה, אחים יקרים, הכרתי אותה, בחורה מאוהבת בי, אהבתי אותה, היא יפה, מושלמת, בלי עין הרע. אמרתי לה, אין לי זמן, אני רוצה להתחתן, את רוצה? אמרה לי, כן. היינו צריכים להתחתן, קרה מה שקרה, נוריתי, העריות את כל הבלגן, היא ממש מקצר לכם. ישבתי כמה שנים בחוץ לארץ, היא כבר הבינה מי אני, בהתחלה היא לא ידעה מי אני, אמרתי לה, אני רוצה לסייר דובדבן, אני חייל קרבי, הבנתי דובדבן, הייתי פה, הייתי שם, כי ראתה נשקים, ראתה דברים שם וכו', שאלה אותי מה זה, אמרתי לה, אני מאבטח. אני מאבטח אישים בסייעתא דשמיא, ואחרי שנפלתי והיה פיצוץ, אז זה היה כתבות בעיתונים, גנגסטרס, מאפיה וזה, מקושר לזה וזה וזה וכו', ואז היא כבר ידעה שהשם יעזור, אני מאבטח אישים, אבל עשיתי דברים טובים, היא ידעה מה עשיתי, שמרתי על היהלומנים שם בבלגיה, שלא יבואו עליהם הגויים, צ'צ'נים, אלבנים, יוגוסלבים, יש מצווה לשמור על יהודי, שלא ינזק, כן, כמובן, לא בפרוטקשן, בחווה, אתה איתו, הוא רוצה אותך, הוא רוצה שתהיה איתו, הוא עושה עסקת יהלומים, עכשיו הוא יושב בעסקה באיזה לובי, הוא שם על השולחן חצי מיליון דולר, או מיליון דולר, 700, 800 אלף דולר, בעסקה. עכשיו, אם הגוי הזה מוציא ברזל, שם אותו מדם לשולחן, זהו, נגמר השיעור, שודד אותו, הולך. אז הוא לוקח אותי בתור מאבטח, אני יושב איתו במרחק של 2-3 מטר, שותה משהו, כאילו אני לא איתו, ומצלם את כל התמונה, כל מה שקורה. ואז אני אספר לכם אחר כך איך בעצם נוריתי למוות. זה אחד מהעסקאות, ככה נוריתי למוות. בעסקה כזאת עם איזה צ'צ'ני, בן אדם מוציא כלי, הוצאתי, ירינו אחד בשני, נשמור את זה רגע עוד מעט, בסייעתא דשמיא אספר לכם את זה בלייב. בסייעתא דשמיא, אתם רוצים לשמוע את זה או שישמע משהו אחר? כולה, כן? השתבח הבורא בכל העולמות. גדל והתקדש שמרבה. תראו מה זה נפלאות, הכל נפלאות הבורא שמשמור עליכם. אנחנו רק נפלאות הבורא, אנחנו לא פה עכשיו בסיפורים של קרמבו וכבוד ורמבו. זה יודעים את זה, הכל על מצבות. אני עבדתי כמה שנים בבית גברות, קברתי הרבה גנגסטרים. והוא רחום וכפר עוון. אין נאשמות, נגמר, הכל נגמר. אמרתי לכם, בסייעתא דשמיא רק בורא עולם, אדוני מלך. אדוני מלך, אדוני מלוך לעולם ועד. אתם רואים מאיפה באתי לכם, לא מירושלים, לא מקריאת ים, מירושלים. גם האמנתי איפה המקום, איפה זה צריך להיות ואיזה דרך אני צריך כדי לשמור על הנשמה וללכת בדרך קדושה וטהרה בעזרת השם יתברך כדי להצליח בעבודת השם. השתבח שמו בורא עולם. אחים יקרים, הכרתי את הבחורה בעולם.
הכרתי את הבחורה בהולנד, צדיקה, היא באורות, רוצה להתחתן איתי, הכל טוב, משפחה של מולטי מיליארדרים. אתם יודעים מה זה מולטי מיליארדרים? ועכשיו אנחנו בהצעות של זה, בסיכונים, במלחמות. היא אומרת לי, מני, יש לי חלום לגור בהונג קונג. וככה היא אמרה לי. אמרתי לה, החיים שלי זה החלום שלי כל החיים. מה הפשט? אכפת לי איפה ללכת איתך כפה? רק לברוח מאיפה שאני נמצא, מכל הבלגני, רוצה שקט, רוצה כבר את התשובה, רוצה בעין זכר, רוצה את התורה, רוצה את ללכת לבית כנסת בלי להסתכל אחורה, והוא, וכל מיני, ותמיד לשמור על עצמך וכל יום אתה דרוך, ובשבת עם כלים עליי, ושכפצים, ועולם, רוצה את השקט, את רוצה הונג קונג כפרה שלי, חיים שלי, חיים של בבי, אני בא איתך לירח, העיקר בואי נצא מבלגיה, נצא מפה כבר. השתבח הבורא נצא מהולנד, מאירופה בכלל, מכל אירופה. השתבח שבו בורא עולם. ובאמת היינו צריכים להתחתן, והדברים זרמו לעניין של, חיכינו רק איזה למהלך של אבא שלה, היה צריך להסתדר שם כמה מיליונים של דולרים, אבא שלה היה מאוד מאוד עשיר. אז היה צריך להסתדר לנו שם כמה מיליונים טובים, ובינתיים אני, במקום למצוא איזה פינה שקטה ולברוך לכולה ולחכות למה שצריך להסתדר איתה, אני עוד נפגש עם צ'יצ'ני, ואלבני, וגוסלבים, עושה בלגנים, שם איתם מתפוצץ, שם יריעות, שם בלגן. כל זה השתבח הבורא בכל עולמות, אבל מי זה הכל? מי עושה את הכל? מי מכין מצעד הגבר? השתבח שבו בורא עולם, התגדל והתקדש שברבה. למה? כי בורא עולם יש את התוכניות שלו. לא מחשבותיי, מחשבותכם. רבות מחשבות בלב איש, ועצת אדוני היא תקום, התגדל והתקדש שברבה. בקיצור, בזמן שאני איתה בקשר והכל צריך להסתדר לנו, אני נפגש עם הצ'יצ'ני הזה, עם פליקס, נפגש איתו, הבן אדם היה צריך להביא מזוודה של כסף. אין מצב בעולם, תקשיבו טוב מה אני אומר לכם, אין מצב בעולם שהוא עושה טעות. למה? כי השישה הראשים של הצ'יצ'נים התפרקו, נרצחו. אז הראשים שלהם נרצחו, והוא סתם איזה חייל, אמנם היה חייל קטלני, אבל נרצחו כמעט כולם. והם יודעים את הכוח של היהודים כבר שם, ואין לו משחק. אם הוא עושה איתי טעות, כל המשפחה שלו עולה באש. כולם מתים. אז אין עניין. אני אומר לכם, הלכתי לעסקה הזאת, לדבר הזה, כאילו בקטע שאתה, כמו שהולך למכולת לחזור וללכת לבוא. לא חלמתי בעולם שזה הולך להתפוצץ. וכשהגעתי לעסקה הזאת, לדבר הזה, הבן אדם התהפך. כי הקדוש ברוך הוא רצה שהוא התהפך נגד כל הסיכויים. הוצאתי כלי, ואני בדרך כלל תמיד עם שכפץ, אז לא ייחסתי לזה חשיבות, באותו יום לא הולכתי עם שכפץ. והוצאתי, עמדנו אחד מול השני, ופירקנו מחסנית אחד על השני. הכי יקרים, 2.30 מטר. זה המרחק ביני לבינו. הוא מושיט יד, אני מושיט יד, זה נקרא מטווח אפס. בום, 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 בום. יורים אחד בשני. שמדי בשמיים בורא עולם. מה שאני מספר לכם, הכל אמת. שיתגדל ויתקדש שם הרבה. הנשמה שלי כאילו יוצאת וחוזרת. הרגשתי כאילו אני מרחב באוויר. מהיריות, מהבעלה, מכל הבלגן, מכל הלחץ. הרגשתי כאילו אני באוויר, והנשמה שלי יוצאת וחוזרת, יוצאת וחוזרת. כך הרגשתי. כדורים, אני נותן לו כדורים. מקבל 5 כדורים. בבטן, בחזה, בכתף, ביד, הבן אדם לא נופל להרוסי גדול, מאוד מאוד גדול, חזק. כדורים עוברים לי ליד הראש, אני שם את היד, אני מסתובב, אני מקבל כדור ישר בריאה. ישר בריאה, אתם יודעים מה זה בריאה שלא תדעו לעולם. שלא תדעו לעולם, קיבלתי כדור בריאה, עכשיו שתבינו, שאתם רואים אותי ככה, כל מה שעברתי בחיים. כל העולם, מיאמי, לוס אנג'לס, מקסיקו, ניו יורק, אירופה, מרוקו, תאילנד, איפה לא הייתי בעולם? בחיים שלי לא נגעתי בסמים. חזק. שאני יודע שאני לא אהיה עד מדינה, ואני לא אהיה אלך עם אשת איש, ואני לא אעשה דברים שהם אסורים, או לי עקרונות בחיים. של כל בחור טוב, אדם שהוא, ברוך השם, יש לו נשמה בלב שלו. הוא יודע, אני לא איתן, אני לא אעשה שום טעות בחיים שלי. ככה היה לי עיקרון בחיים. בחיים שלי אני לא אגע בסמים. סיגריה, מתי אתה מעשן סיגריות? שלך, אתה רואה שלי? פסתי. מה שלך בסמים? שאלה, למה לא, אני אביא יותר על זה, בסיר, אתה נשמע, איך כבר עליך, שלך. כן? מתן היקר לבריאות, תהנה ותשמור על הבריאות. סיגריה לא עישנתי, סמים מעולם לא. היה לי תחביבים רק של נשקים אותם. קלאצ'ים, שטגנים, כל מה שאני מוצא, יפה, פגז, קונה. היה לי איזה הולנדיה, מביא לי את כל הנשקים לבלגיה. הכל. כולם יהודים, כל המלחמות שיש עם הגויים,
השתבח הבור, יהודים, הכתובת זה מני אדרי. השתבח הבור, הייתי עושה ספורט ונשקים, זה מה שהיה לי בחיים. וכסף, ארגזים של כספים, שהכל הלך מהסטרה אחת, זה בא והלך לסטרה אחת, אין בזה ברכה. ברכת אדוני, היא תעשיר. אתה רוצה את הברכה, רוצה להצליח אח שלי, שיהיה ברכה ביסודות של הבית שאתה בונה, של מה שאתה עושה, רק בקדושה ותאר. תיזהר, אל תשקיע על זה כסף מלוכלך. השם עדי בשמיים בורא עולם, לא יצליח. בעיניים שלי ראיתי עם חברים, מיליונים, ארגזים של כספים, לא נשאר כלום. הכל הלך לסדרה אחת. למה? כי זה בא מהתומה. זה בא מהלכלוך, זה בא מנידה, מזרע נטלה, מסמים. זה בא מרביות, זה בא מדברים לא טובים. אין בזה ברכה. תזכרו, מי שיפנים את הדברים שאני אומר לכם, אני נותן לכם תורת חיים. מי שיקח יעלום איזה בוף מהשיעור מתן, הוא מלך, ינצח. למה אתה חושב? הלוואי, הלוואי, בוף. ייקח חוקה, אתה אומר, יאללה, שיקח משהו, ייקח. העיקר שיקח משהו מתן, אשריך, לא בוף, ניקח גם יותר. אשריך, אשריך. כמה שיקח זה לחיים, זה שם עד החיים, זה שם חיים. איך אבא שלי, זיכרונו לברכה, אומר לי, מנחם, חתכתי. חתכתי, יצא דם, בשר שלי. אתה רוצה גם לחתוך לראות שיש דם? תראה לבשר שלי, אני עברתי בתי סוהר, עברתי מוסדות, חברים בגדו בי. תשמור על החיים שלך, מנחם, תיזהר. אתה הולך הרבה בשביל חברים, אתה עושה בשביל חברים. יסובבו לך גב, יביאו אותך יום אחד לכיפה אדומה, וזה יהיה כואב, אל תהיה פרייר, תהיה חכם. ככה הדיבורים האלה תמיד, תמיד, וזה הציל את החיים שלי. הציל את החיים שלי, זה שם החיים, שם החיים. בקיצור, משתבח הבורא בכל עולמות, יורה בצ'יצ'ניה, צ'יצ'ניה יורה בי, אני מסתובב, אני שם יד, למה הדגשתי לכם, למה הלכתי לזה שאני לא ישנתי סמים? הייתי מאוד חזק, הייתי עושה ספורט, מאוד חזק, כל הזמן ספורט, ולא מעשן סמים, לא נוגע בסיגריות, לא אלכוהול, כל הדברים האלה לא הייתי זה. תבינו, כל החברים עשו לי פצצות, סמים, כולם פצצות. אני בחיים שלי, אני תמיד סחי, תמיד הייתי סחי. מעולם לא הייתי מסתול. ראיתם בן אדם שהיה פעם לא מסתול? נעים מאוד. השם ישמח אתכם. מה, מתן? היית בן אדם שלא מסתול בחיים שלו? אחיך. הנה עוד אחד. עוד אחד ברשימה. תמיד צחי, תמיד ערני. בסייעת השם הכללים, לא לשתות דבר פתוח, לא לתת גב, זה, זה, תמיד להכיר, זה, זה. זה חבר עולה, תמיד לבדוק, איך, זה, כל מה, כל הכללים של החיים. תמיד ערני. ידעתי ביום שתהיה מסתול, תתפרק. תמיד לקחתי את זה בחשבון, בחיים שלי. בקיצור, השתבח הבורא בכל העולמות, וגם הייתי חזק. קיבלתי כדור בריאה, אני אומר לכם, כמה צעדים עשיתי, כבר לא יכול לנשום. נפלתי. כמה צעדים. קיבלתי את הכדור בריאה, כמו טיל. כאבים תופת. מי שלא יודע, קלי היוצא מהאקדח, אש. נכנס לי בריאה, הסתובב בריאה, שרף אותי. שרף אותי אש. אני בא לרוץ עוד קצת, קבל עוד כדור. פה מצד ימין. בא לרוץ עוד קצת, לא יכול. ככה הייתי נושם. לא יכול לנשום, קבל לחץ בראש. כאילו קיבלתי איזה פצצה, אין חמצן, אז יש לחץ גדול. כמה צעדים נפלתי ברצפה, שוכב על הגב, מתן היקר ומתקרב אליי, צ'יצ'ני. עוד לא נפל, חמש כדורים בגוף. שם לי את הכלי בראש, בורא עולם עדי, השם עדי בשמיים. לוחץ, לוחץ, לוחץ. ולא יוצא כדור. מתן היקר, אתה יודע בזכות מי? בזכות מה לא יוצא כדור, מתן? צלת היהודי. צלת היהודי באמת, אשריך. ועוד איזה זכות? בזכות מי? בזכות כל הקהל הקדוש הזה. למה, מתן? אתה יודע למה? כי בורא עולם ראה שאני אשב פה וידבר דברי תורה. אמר, כדאי לי להשאיר את מנחם. אה? כשתבח הבורא כתוב צופי הדורות מראש, מגיד מראשית אחרית. מההתחלה עד הסוף, צופי הדורות מראש, דור דור ודור שם, את כל הדרשות, אז בזכותכם, הזכות שלכם גם עומדת לי. גם עמדה לי שהוא שם את הברזל ולוחץ, לא יוצא כדור, השתבר שמו בורא עולם. והוא כולו פצצות, אש! לוחץ, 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 הוא כלל דרוסית, אני לא אשכח את זה לעולם. אני מסתכל עליו ככה, כולי מחרחר, כאבים תופת. אם יוצא לו כדור, הוא פוצץ לי את המוח. והקדוש ברוך הוא אומר לו, עד כאן רזדתי ייחודה, השתבח שמו בורא עולם. 10 שניות, 12 שניות הוא נופל. אבל, פזר לו אדם בגוף. בכל זאת, קיבל 5 כדורים, 9, ברית הגרמני, פסתי משהו חזק ביותר, חדיש, יפה, יפיוף. קיבל 5 כדורים, 9, טוב, עונג שבת, לקח לו 10 שניות, 12 שניות, עד שהוא נפל. אחים יקרים, תקשיבו טוב. אני ממש בקיצור, אני רוצה להגיע לנקודה. בסייעתא דשמיא.
רוצה רכב, רכב רוצה, שלא יודע מה קורה. What happened, what happened? You need to help, מה קרה, מה קרה, צריך עזרה, הוא שואל באנגלית. מתקרב אלינו, שואל אותנו, צ'יצ'ני מכיר, מתרומם, שם לו את הכלי בראש. אומר לו, תק מינה, הוא אספיטל לפנוע הקיליו. קח אותי עכשיו בית חולים, לא, אני רוצה לך אותך. כך אומר לו, צ'יצ'ני, זה עוד נס שלי, כי אם הוא היה מת, הייתי הולך שם מעשר עולם. כן? ברוך השם, פינו אותו, הלך לעזאזל, גדל והתקדש שמר הבא. אח שלכם, אנוכי עבדכם בתוך שונית של דם, כאבים, תופת, צצות. כל החיים רצים. מתחיל להיזכר בדברים. לאט לאט, כמה דקות האלה, עד שאני מרגיש שהעיניים נסגרות. והוא רחום מחפר עוון. אמרתי, ריבונו של עולם, חטאתי. אביתי, פשעתי. אבא, אני מתחרט על הכל. כל מי שמתוודה ביום המוות, מובטח לו שמה? שהוא מובטח לו שבין העולם הבא. דבר גדול ואדיר. אמרתי, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, עשיתי את הוידוי. כמה שניות? לא, כמה דקות. לא כמה שניות, כמה דקות, אני לא יודע להגדיר את זה. התנתקתי מהגוף, אני מרחב באוויר, מרחב באוויר, רואה את הגופה על הרצפה בתוך שלולית של דם. כל החיים רצים, אופנועים, סוסים, ים, מועדונים, כל מה שעברתי בחיים, הכל, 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 הכל. הדברים הכי שטותיים. פעם הרמתי אבן, זרקתי אותה על כובע של מונית טקסי, בום, פיצצתי את הכובע הזה. גם את זה ראיתי. הכל ראיתי, הכל רץ. כל מה שעברתי בחיים, בבריכה, בגן הזה, מגיל קטן, עד איפה? בום, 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 עד לעיריות. ואני מסתכל על הגופה מלמעלה, ואני רואה את הגוף שלי בתוך שלולית של דם. זה כל מתי אבון, שתבינו. אין גבר שיחיה ולא יהיה מוות. כולם עוברים את זה. כל אדם שמת, ששמעתם עליו, שמת, הנשמה שלו יצא מהגוף. מרחפת מעל הגופה, ורואה את הגוף. וכל החיים שלו רוצים, רצים. ויצאתי, נכנסתי כאילו לתוך מובלד שלו. אור פלורוסנט לבן, לא צהוב, לבן. חזק מאוד, לא מסנבר. הפרוז'קטור של הכדורגל, הפרוז'קטורים זה חושך, שתבינו על מה אני מדבר. איזה אור ראיתי. ובתוך כל האור הזה החיים רצים, אופנועים, סוסים, ים, מועדונים, כל מה שעשית, אר שלי יקר, תדע. כל מעשיך. כל מעשיך בספר נכתבים, אין לטוב, אין לרע, ועל הכל האלוהים יביא במשפט. סוף דבר, סוף דבר בסוף. הכל נשמע. את האלוהים ירא ואת מצוותיו שמו. כי מה? כי זה כל האדם. למה אתה? חזק. לבורא עולם יש מנפה. הוא ייקח אותך אח שלי, ישים אותך במנפה וינפה. מה שעשית תורה ומצוות צדקות, תפילות, גמילות חסדים, כל מה שעשית לכבוד בורא עולם, כל מה שעשית, זה החיים שלך, אח שלי היקר. וכל הבא לו הם מועדונים, וחרת ומאמי וכפר הים על שמיה את מדינה, היה ככה וככה, זה הכל הולך לשית רעך. הכל זה תומה, הכל זה צריך לנקות מהנשמה. שהוא משאל אותי, למה גיהנם, הרב, למה כף הגלע? אתמול הייתי על הציון הקדוש של רבנו עובדיה, הספחתי להם מה זה חיבות הקבר. אז אנשים שאלו, מפחיד, הרב. באמת זה מפחיד, אחים יקרים. אני אוהב אתכם. מי עובר חיבות הקבר? הדין, חיבות הקבר. מי עובר את זה? מי עובר חיבות הקבר? תכף נסביר מי עובר. רק נסביר מה זה קודם, לפני שנבין מה עוברים. כן, שאדם יבין. כן? חיבות הקבר, אומר הזוהר הקדוש, ארבעה מלאכים. ארבעה מלאכים. באים, כשאדם מת, קברו אותו, הלכו הביתה, חלס, יושבים עכשיו שבעה בבית, לא עלינו, לא עליכם, רחוק מכם, אמן. רחוק מאיתנו, שיהיה שמחות בעם ישראל, אמן. די, עם ישראל היפים, כפר על בורא עולם, רחם עלינו. רחם עלינו בגלות הזאת, תשלח לנו את המשיח, יעשה לנו יום הולדת נצחית. בעזרת השם שיהיה גאולה נצחית, די, שלא יהיה מחלות, לא יהיה אסונות, לא יהיה צרות. האינדיאנים ישתחוו לכם, כל אחד יהיה לו 2,800 עבדים. משתבר, רבורא, מי שהולך עם ציצית, רק מי שהולך עם ציצית. מי שיש לו ציצית והוא גבר ככה, וסייעתא דשמיא גברי, הולך עם שכפ"ץ, יש לו ציצית, תזכה לזה. בסייעתא דשמיא, אחים יקרים, כף הקלע, חיבוט הקבר, סליחה. אדם נפטר מן העולם, מת, יושבים עליו, ירד הלילה. בורא עולם לוקח את הנשמה שלו, מחזיר אותה למת, לגוף, מחיה אותו בקבר. תראה מה זה, אדם מדהים. מחיה אותו בתוך הקבר, באים ארבעה מלאכים, מעמיקים אותו, מעמיקים את הבור, שיוכל לעמוד. מעמידים, מעמיקים את הבור בגובה של הבן אדם, מעמידים אותו וחופטים אותו בתוך הקבר. בום, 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 כמה? כמה זמן?
יש אחד יום, יש אחד יומיים, יש אחד חודש, יש אחד שבוע, אחד שבועיים. זה קשה יותר ממדינה של גיהינם. שעל מדינה של גיהינם כתוב, הרמב"ן הנחמני כותב, בשם אליהו הנביא זכור לטוב, שכל איסורי איוב זה האיסורים הכי קשים והכי נקרים. זה לא רגע אחד במדינה של גיהינם. ודין הקבר יותר קשה במדינה של גיהינם. וזה בחר מי? רבי מאיר בעל הנס. על זה בחר רבי מאיר בעל הנס, ואמר לבורא עולם שיציל אותנו, תפלל על עם ישראל מדין הקבר, שזה דבר קשה מאוד, רחמנא ליצלן. ואני דרשתי את זה בנהריה. כל הבחורים שם, כולם וזה, לקחו איזה אולם, 350-400 איש היו שם. קם בחור שקוראים לו מיכה אדרי. אתם מכירים את הבחורים שם מנהריה? קם בחור אמר, הרב מכילה, אני אוהב אותך הרב. אם יש דבר כזה הרב, כמו שאתה אומר, שמחזירים את הנשמה למת, מעמיקים את הבור, מעמידים את הבן אדם, חופטים אותו בקבר, אם יש דבר כזה, אומר לי מיכה אדרי, הרב, אני מגדל זקן יותר משל הרב. ככה אמר לי, זה חבר ילדות, אני גדלתי בנהריה. אמרתי לו מיכה, מה זה אומר? מה זאת אומרת, מה זה אומר? הוא אמר, אם יש דבר כזה, אני מגדל זקן יותר גדול משל הרב, אם אני מוכיח לו. כן, תשמע מה קרה עכשיו, תראה מה קרה. אמרתי לו, מיכה תהיה גבר, תהיה גברי, מיכה אדרי מנהריה. מיכה תהיה גברי, אומר לי, מה הרב, מה שתגיד אני עושה. אמרתי לו, תהיה גברי, אח שלי היקר, השתבח המורה בכל העולמות, אני אשלח אותך לבית גברות, תשים את הראש שלך על הקבר. איך אני איתך? ותשמע את הגומי של חיבוט הקבר בתוך הקבר. אבל איך ידעת שהבן אדם הזה? אני לא ידעתי. אני עכשיו אסביר לך משהו, אתה תבין את הכוח. עכשיו שלחת אותו ל... לא, לא שלחתי אותו, לא, לא. סטנדה, שוואיה תראה. אין איסור. למה? אין איסור, זה לא סיאנס. יכול לאכול ככה, אני מסכים. יכול להשתגע, אני גם מסכים. היו חברים שאמרתי להם, הרגשתי בנפש שבן אדם חלש, בן אדם חזק. יש בן אדם שיכול לעבור את זה, יש בן אדם שלא, קצת הייתה לי אינדיקציה שמיכה עובר, מיכה חזק, עבר בחיים גם, עבר דברים, עברנו ביחד גם דברים חזקים, וסייעתא דשמיא. אמרתי, מיכה ילך לבית גברות, ויש אנשים שואלים אותי, אם יתקשר לאיזה בחור, קוראים לו ליאל מירושלים, ליאל אמר לי, הרב, אני אלך, אמרתי, לא, אל תלך ליאל, הוא עדין בנפש, הוא לא הבין למה אמרתי לו, לא. אמר לי, מה, אני לא אשמע, אמרתי לו, אתה תשמע, אבל רוצים לשמוע אותך גם, אתה מבין? כפרה עליך, צדיק, שתשאר על הקו, מה שנקרא. אמר לי, בסדר, אבל בגדול, מי שרוצה ללכת, יכול ללכת. בוא תשמע מה התנאים, איפה ללכת, אצל מי ללכת, מה התנאי שהאדם עובר חיבוט הקבר, וזה מה שהוא שאל הצדיק שם, מי עובר את זה? עוד מעט אני אחזור לבית דין, להולנד, לבחורה, הכל מסתדר כמו פאזל, אל תדאגו, עוד מעט הכל ככה כמו, כן, סולם. בקיצור, השתבח הבורא בכל העולמות, מיכה אומר לי, הרב, אם יש דבר כזה, אני מגדל זקן יותר גדול משל הרב. אמרתי לו, אשריך, מיכה. אמרתי לו, אתה גברי אמיתי? אומר לי, דבק על החזה, אומר לי, הרב, אם יש דבר כזה, משהו לעשות, אני עושה. אמרתי לו, מיכה, אתה הולך לבית הגברות? צריך ללכת לבן אדם שמת, שהוא לא שומר שבת, נכשל בזרע בטלה, נכשל בנידה, נכשל בכל מיני עבירות מסוימות, גויה, פה, שם, זה כל מיני. אמר לי, וכפר הרבה. אני חיים שלי, אני יורד, אני אסף אותך. תיורד את כפרה, אני אסוף אותך. אספו אותך חברת קדישה, כפרה עליך. תאסוף, נאסוף. הסתדר כפרה, אל תדאג. לא יודע, בסוף הכל, סוף דבר הכל נשמע. זה אמת. לך עם בורא עולם, תאסוף אותה. תביא בן זכר במצווה שיגיד עליך קדיש. תהיה חכם. ואם היא לא בחורה לבן זכר כי... לא שמורה ובעייתית וכולי, אז תשחרר אח שלי, כי היא תהיה לך מחיצה בינך לבין הזיווג האמיתי שלך. כל בחורה כזאת, מאמי וכפרה שיש לך היום ידידה, היא מעכבת לך את הזיווג האמיתי. אתם מבינים מה קורה? לפעמים אדם סתם אומר, אני מעביר איתה את הזמן, כי אם לא הרב יבש, יבש בחוץ. אמר לי איזה מלשין אחד, אתה מבין? הרב יבש בחוץ. אמרתי לו, אז מה אתה עושה בינתיים? מרטיב בפנים? אתה מבין? בעבירות. זה עבירה, זה לא טוב. בגיהינם, בכף הקלע. זה לא טוב, אח שלי היקר. אתה נכשל בנידה, אתה נכשל בזרע ובטלה, זה קטלני, זה קשה מאוד.
לא מעבירים את הזמן. זה לא צחוק אח שלי. המזל שלך נסגר. כל עבירה כזאת זה נסגר ונסגר ונסגר, ואחר כך פורפרה, שתכיר את הבחורה, שתרצה להכיר בחורה אמיתית, זה לא יהיה שם. כי אתה מקלקל את הזיווג האמיתי. זה צריך לזכור את הדבר הזה, אחים יקרים. בקיצור, השתבח הבורא בכל עולמות. אמרתי לו, מיכה צריך בחור שעבר, נידע, זה פה עוזר על בטלה, מחלל שבת, לא שומר שבת. כי שבת יש לה זכות גדולה להציל מחיבוט הקבר. מאוד. אמר לי, בסדר, הוא אומר לי, איפה נמצא מישהו כזה? אמרתי לו, תמתין, ותראה ש... שמרחם, והוא ארום מחפר אבון, אתה תראה שאיזה בחור זה, והוא יבוא כפפה לזה, יבוא בנדה, ואתה תראה, תשים את הראש על הקבר, ואתה תשמע חיבוט הקבר מתוך הקבר. מה אמר לי, מיכה? דופק על החזה, אומר לי הרב, בנדר. איך הוא אמר לי? אמרתי לו, אשריך. עכשיו, הוא נדר נדר, מתן. הוא נדר נדר שהוא ילך וישים את הראש על הקבר. שאל אותי מתי את הזמנים, אמרתי, באחד בלילה, שתיים בלילה, תבחר לך מתי שאתה רוצה בלילה, שזה יהיה בחור, יום ראשון, שני, שלישי, לקבורה, קודם כל, שזה הפגז, זה הכי קשה, שזה יהיה באחד בלילה, שתיים בלילה, הוא שאל אותי באיזה זמן, נקבר המת, מתי בקבורה שלו, עוד שבוע, עוד שבועיים, שנדע, אמרתי לו, לא, תוך שלושה ימים, לקבורה לכתחילה, יום ראשון, שני, שלישי, זה הפגז, אם הוא עשה הרבה עבירות, זה ימשיך ויכול להיות הרבה זמן, והוא רחום, יחפר אבון, ראיתי שהוא נדר לי נדר, אז הבנתי שהכיפה סגורה עליו כבר, זה הוא שם. לא רציתי שהוא ילך לבד. אני אומר לכם את האמת, אני מגלה לכם פה משהו. אז מהר חיפשתי את השותף שלו. מיכה אדרי, השותף שלו זה אושרי אזולאי. בחורים מאוד מוכרים שם, עם כל החברים, כן? כל עמי ומה וכו'. אמרתי לו, מיכה, איפה השותף שלך? איפה אושרי? בחור טוב, לא, בפנים. אני רוצה אותו גם פה בפנים. הוא עמד לי מהצד השני, אומר לי, הרב, אני פה, הכל טוב. אומר לי הרב, חבר טוב לא מפקיר, אני איתו בפנים, בנדר הרב. נכנס בנדר, סגרתי עליהם את הפינה, שהוא לא ילך לי לבד, מיכה, שלא יגנף, שלא יקרה לו איזה אסון גם. בית גברות לבד, מסוכן. מסוכן. אנשים לא יודעים את זה. משם גם אנשים נגנבים, אני מקבל מלא טלפונים. בית גברות, למשל אישה אסור לה להיכנס לגמרי, לגמרי, בכלל, בכלל, בכלל לבית הגברות. היא צריכה מאוד להיזהר לא להיכנס, כך כתוב בזוהר הקדוש, כך מביא הגאון מווילנה. הגאון מווילנה מביא באיגרת התשובה. שאישה לא תיכנס לבית הקברות. ולמה מתן? יש שם רשעים שרדפו נשים בחייהם, וכשהם מתים, ברוב שהם רדפו זנות, העונש שלהם להריח את המתים. אז הם לא יוצאים מכל הרדיוס הזה של הבית הקברות. וכשאישה נכנסת, הם יכולים להיכנס לברכת למטה, כי הם רדפו נשים, נכנסים לברכת, יושבים לשם, וכשהיא יוצאת, הם יוצאים איתה. עד שהם יוצאים איתה, הם בינתיים מצערים אותה, ויכולים לה לגרום להיות הכרה, ולהפריע לה בילודה. וחז ושלום יש לזה הרבה דברים, הרבה השלכות. אם היא כבר לא יכולה להביא ילדים, אז זה פחות חמור, כמו אישה ש... וכו'. אבל גם, אישה שהיא באמת נזהרת וכו', כי זה מביא צרות, זה לא רק ילדים, זה לא רק העניין של ילדים, התאומה הגדולה מאוד והרבה צרות שבאים על האדם זה בגלל שהוא רגיל ללכת לבית הגברות. בית הגברות זה לא מקום למילוי, זה לא מקום להיות רגיל וכל הזמן ללכת לשם, צריך להיזהר מבית הגברות. בית הגברות זה מקום תמה, זה סכנה לנפש של האדם. בסדר? זה במאמר מוסגר. בקיצור, השתבח הבורא בכל העולמות, מיכה אדרי ואושרי אזולאי מנהריה, הולכים לבית הקברות, לשים את הראש על הקבר. רוצים לשמוע חיבוט הקבר. מיכה, מה אמר? אמר לי הרב, אם יש דבר כזה, מגדל זקן יותר גדול משלך. אמרתי לו, בוא, תהיה גברי. באהבה תהיה גברי, תהיה עד הסוף, תעמוד במילה אח שלי. מילה זה לא... תעמוד במילה, אה? בסדר, עזבתי את הדרשה, נגמר, דרשתי לפני חודש פלוס. אחרי חודש פלוס אני מקבל טלפון מבחור שקוראים לו חזי אבדה. חזי אבדה זה הבחור שהגיד את השיעור שלי בנעריה. יחזקן, חזי אבדה. הוא אומר לי, הרב, תקשר עכשיו למיכה אדרי, כל נעריה מדברים עליך, הרב. אמרתי לו, מה קרה? בבית גברות אמר לי, כן. אמרתי לו, טוב, תן את הטלפון, מתקשר אליו. אומר לו, מיכה, מה העניינים אח שלי? הכל טוב? השתבח הבורא בכל העולמות. אמר לי, הרב, בקבר סבא, בספר תורה, בבבא סאלי, בצדיקים, הוא מוכה לי בטלפון. בחור, גבר, גבר, כן? אני נשבע בזה, נשבע. אמרתי לו, מיכה, מה יש לך? מה אתה נשבע, לזוהר? מה אתה רוצה להישמע לזוהר שהזוהר אמת? הכל אמת, דבר אח שלי. מה קרה? ואז הוא מתחיל לספר לי. אומר לי הרב, הגענו לבית גברות. עכשיו, כשנכנסים לנעריה, ממש, תחנת דלק. לא יודע איך קוראים לה, הראשונה האדומה הזאת, מצד שמאל, על הים, זה אין שרה.
כל העין שרה זה בית פרעה, שם הוא נמצא על הים. השתבח הבורא בכל העולמות, לשם הם הלכו. מה קרה? היה איזה בחור, אופנועים, בנות, זה בלגן, היה עושה הרבה בלגן בנהריה. היה לו מרדף, היה לו מרדף ביום שישי, בלילה, זה אומר שבת, ניידת רדפה אחריו, הוא לוקח עם טרקטורון, במהירות, לוקח שמאלה, והוא נכנס מתחת לעגלה של מסעית, שעומדת קונטיינר. היה צריך לגרד אותו מהברזלים שם. היה צריך לגרד אותו, אחים יקרים. זה בנהריה. עכשיו שתבינו, זה חילול שבת. זה שבת. אני אומר לכם משהו, אחים יקרים. באמת ובאמונה. מי שבאמת חס על הנשמה שלו, דבר ראשון בחיים שלו. דבר ראשון לפני הכל. לפני תיקון הכללי, לפני תפילין, לפני ברכת המזון, תילת ידיים. לפני הכל. שבת. אין משחקים עם שבת. שבת זה מזומן בזמן, אדם אוכל פצצות. ולא תהיה לו ברכה. ולא יהיה לו מרגוע על הנשמה שלו, עד שהוא לא ישמור שבת. תזכרו את זה. שבת זה הכי קשה בעולם. מחלליה, מות בעולם הזה, יומת לעולם הבא. חילול שבת זה הכי קטלני בעולם. תזכרו את הדבר הזה. אז כשאדם רוצה להתקרב לאבא ולעשות איזה משהו טוב, קודם כל שבת. ואין יותר גדול מזה. אין בעולם. אין בעולם, תזכרו. אין בעולם יותר גדול מלשמור שבת. יותר מיום כיפור. זה יום הכי גדול בעולם לפני בורא עולם. זה הדבר הכי חמור. לשרוף ספר תורה ולחלל שבת, לחלל שבת יותר חמור מלשרוף ספר תורה. שנבין. כי אנשים לא מבינים חס ושלום מה זה שבת, כן? לא מבינים מה זה שבת. אתה מדליק סיגריה, יצא, נוהג, אתה בא, אני אעסוק אותך. מה יעסוק אותך? טיפה סרוחה. אתה מת. מה יעסוק אותך? אתה לא יכול לעסוק אותו. אתה מת, אתה אדם מת. אין לך נשמה. אתה אדם מת. אם אתה מת ככה ויורד לבור, חס ושלום, אוי ואבוי מה קורה לנשמה בעולמות העליונים. לכן שבת זה כל התורה כולה. מה הרב, בכל התורה כולה יש רק שבת, יש הרבה מצוות. אבל שבת זה יסוד היסודות לכל התורה כולה. זה תזכרו את הדבר הזה. שבת זה יסוד היסודות לכל התורה כולה. בקיצור, השתבח בו מיכה עדרי, מספר לי, נכנסנו עם הג'יפ לבית פרות הרב, הדקנו אור גבוה, ירדנו אני ואושרי, הולכים לשמוע מה קורה עם הבחור. אני ואושרי נכנסים לבית העמי. אמרתי לו, נו, בכבוד, מה ומה ומי? אומר לי הרב, אני לא אעלה אותך, נכנסנו, יצאנו, פחדו, רעשים, דברים זזים שם, רוחות, כל מיני, אמיתי, פחדו. אף אחד לא רוצה להיפגש עם איזה מת, נכון? עם איזה רוח עכשיו, לדבר איתו, ילטף אותו, יעשה לו שלום, שלום וברכה. אף אחד לא רוצה להיפגש עם מת, לא נעים. ואם זה מזיק ומשחית, ואם זה שד, ואם זה יותר מזה, ויש את זה, יש את זה. אין שדים בארץ, וזה כל מה שאומרים, זה, יש בזה גם סוגים במשחיתים. אם אדם למשל פגע בזרע בטלה, אז נבראים מזה משחיתים. נידה, משחיתים, גויה, משחיתים, אשת איש, משחיתים. הפלה, רצח, מה זה הפלה? נכנסה להיריון, מאמי, תשמע, אני נקלטתי. מה נקלטת? לא מתאים לי, מה לא מתאים לי? מה זה לא מתאים לי? בורא עולם חתם בטבעת המלך שנקלטה. חייב שזה מתאים לך. לא מתאים לי, הולכים, עושים הפלה, אתה לא מבין מה שאתה עושה. אתה מבין, זה לגעת בשמש. זה מה שאתה עושה, לגעת בשמש, ומי שנוגע בשמש, אתה יודע מה קורה לו. קטלני ביותר, לעשות הפלה זה קטלני ביותר. לרצוח תינוק צדיק כזה, צדיק יסוד עולם, זה קטלני ביותר. בקיצור, השתבח הבורא בכל העולמות. אומר לי הרב, התקרבנו, ירדתי על הברכיים, הרב. אומר לי הרב, כמו שאמרת בדרשה, בורא עולם עדי בשמיים, הנה מיכה עדרי חי וקיים, הנה פה שכונת טרום בדור בנהריה. כל העולם הלך אליו. התקשר אליי כל הזמן, אומר לי, לא, אני מתבייש באנשים. כולם זה, אמרתי לו, מה יש לי להתבייש? תספר את האמת. תספר, תגיד, תעורר אותם, תגיד להם את האמת, מה שהיה. כל העולם הולך אליו, כולם מדברים איתו. הנה הוא חי וקיים פה בנהריה, מיכאל עדרי. מיכאל עדרי מטרומפלדור, שכונת טרומפלדור בנהריה. ואושרי אזולאי, רגומש, ממשלתי שם. אומר לי הרב, שמתי, ירדתי ככה על הברכיים, אפילו לא הייתי צריך לרדת הרב. שמעתי את הברומים, אבל לא יודע מה קרה לי הרב, כבר כאילו כמו נפלתי. ירדתי עם הברכיים הרב, הורדתי קצת הראש. הרב, בום, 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 בום. השם איתי בשמיים בורא עולם, מתוך הקבר, הוא אומר, הרב, רציתי לקום, לא הצלחתי. על ארבע זחלנו משם, על ארבע יצאנו, ובכינו, אני ואושרי, בוכים, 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 בוכים. אמרתי לו, מיכה, אני לא מאמין לך, סתם, נזיק אותו, לא מאמין לך, תן לי את הטלפון של אושרי, תן לי, נעשה עכשיו הצלבות, בואו, כמו בתחנה, תבין,
בוא נראה אם אתה דובר אמת. אומר לי הרב, אני נשבע, אני זה, עזוב שאני מאמין לו מאה, ויודע, אני לא צריך את מיכה, אני צריך את מיכה, זה כתוב בזוהר. כתוב בזוהר הקדוש, כתוב בתורה הקדושה. יש מסכת קידושין, מסכת שבת, מסכת חגיגה, מסכת ברכות, מסכת יינם, מסכת חיבוט הקבר. יש, הוא רצה את האטרקציה הזאת, הוא רצה להיכנס, להוכיח, זו בתשובה, אין בעיה אח שלי. מה, אנשים לא הייתי במאסרים, עשו סיאנסים, קיבלו כפות של החיים. מסיאנס חזרו בתשובה. מה לעשות, יש אנשים כאלה עד שהוא לא רואה בעיניים שלו, הוא לא מקבל את הכפה. זה כואב, זה כואב, אבל מה לעשות, יש כאלה עד שלא יקבלו את הכפה, לא יחזרו בתשובה. זה חבל מאוד, אתה יכול בדרשה, בכיף, זה נשמע, לשתות, הלאה, יאללה, כיף, ולחזור בתשובה, עלית על הדרך, אתה מלך. צריך שזיכה לך בבשר? אתה צריך לראות את בורא עולם בדין של מעלה? צריך כדור בריאה בשביל להבין את זה? לא צריך כלום לשמה, רוצה את האמת, חלס, תודה בורא עולם. שמעתי את הדרשה, הדברים אמיתיים, הכל שחור על גבי לבן, תודה רבה. מיכה אדרי היה צריך להרגיש את זה, לחוש את זה. אחים יקרים, תקשיבו טוב, אני מתקשר לאושרי. אני אומר, נותן את הטלפון של אושרי, מיכה. אני אוהב אותך וזה הכל טוב. קודם כל שהוא ענה לי לטלפון, אמר לי, הרב לא קוראים לי מיכה. אמרתי לו, מיכה, מה העניינים? הוא אומר לי, הרב לא קוראים לי מיכה. איזה צדיק. אומר לי, קוראים לי מיכאל. אני כבר נהיה מיכאל. אומר לי, הרב, אני עם כיפה וציצית, כיפה וציצית, הרב, אני מתחיל את הזקן, הזקן יותר גדול משל הרב, לא, זה רק מילה, לא? עכשיו הוא מתחיל את הדרך של התשובה, אומר לי, הרב, יש לי זיפים, הרב, זיפים. אני לא מתגלח, הרב. אני רוצה לגדל גם את הזקן. אמרתי לו, אשריך. אשריך, זכיתי למות את הילדים שלו. תדעו לו, בנים, אני אומר, אני חותר. סייעת הדשמיא, מתי? זה עד הסוף שם. זה לא חצי, זה... בסייעת הדשמיא. אמרתי לו, תן לי טלפון של אושרי, אני מתקשר לאושרי, אושרי לא עונה. אושרי נגנב. השם עדי בשמיים. אושרי נגנב. אושרי השתבש קצת. לכן אמרתי, רוב ביחד, אם מישהו הולך לבד, אז הוא נגנב לגמרי. אז אמרתי לו, הרגשתי עם כתפי מצפון קצת עם עצמי. תבין, הלכתי. עזבתי ירושלים, כל מה שהיה, איזה דרשה, משהו. סיימתי, הגעתי לבית באחד בלילה. דיברתי עם אמא של אושרי, אמרתי לה, אני רוצה לבוא לראות אותו, וזה אומר לי, הרב, אין מה לדבר איתו. הוא לא מדבר עם אף אחד, הרב. הוא רק קורא תהילים ובוכה כל היום, הרב. הוא עזב את החברה, עזב את החברים. עזב את החברה, עזב את החברים, עזב הכל. הוא לא יכול לראות אנשים. הוא לא יכול לשמוע כללות, לא יכול לשמוע לשון הרע. תבינו מה זה. אדם מקבל את האמת לפנים. ומי זה מפחיד? מה זה יום המוות? מה זה שאדם יצא מהעולם הזה? שאדם מתחיל להתחזק, אז ברוך השם, אני אכפיל את שלום השבת. לא מספיק, אבל שהיא נהיית מדינה. לא מספיק, עוד! עוד, תתחיל להתקדם. לא מספיק. בטח. שאדם מפחד תמיד. שהוא יהיה מוכן. מה קרה מפחד? שאני יהיה מוכן, שלא יתפוס אותי לפני. אתה מבין? אה, צדיק? כן, בעירה בפחד. לפחד גם שאני לא אמות לא מוכן. כל זמן שהנר דולק אפשר לתקן. אבל אם יחבו לך את הנר, אתה לא יכול לתקן. זה הפחד. זה הפחד שאני לא אוכל לתקן. אי אפשר לחזור. היום אתה יכול להתבדות אם אתה תזכור איזה עבירה עשית ואתה תגיד, ריבונו של עולם, אבא, אני אוהב אותך. אבא, חטאתי, אבא, אביתי, פשעתי, אבא, עשיתי טעות, בת צדיקה. עשיתי טעות, בת צדיקה. חטאתי, טעיתי, ריבונו של עולם. אתה עושה תשובה? אתה מתקן את זה. אבל אם לא תעשה תשובה, אז אתה בבעיה. זה לא מתכפר. ויש תשובה, לכל יש תשובה. צריך לשבת עם הרב. בסוף אני משאיר לכם פה טלפון אישי שלי, וואטסאפ. מי שנכשל עם נידה, גויה, אשת איש, הפלה, זרע לבטלה, חילול שבת, חמץ בפסח, חילה ביום הכיפורים. לא מדבר על משכב זכור, רחמנא ליצלן. גם אם אני שומר שבת היום. גם אם אני שומר שבת וגם אם חזרתי בתשובה וגם אני מנחם, אתם רואים אותי היום איך אני נראה? מנחם, עשיתי את כל התיקונים. גם דברים שלא נכשלתי בהם. כי אני לא יודע מה באתי מגלגול שעבר, לא יודע מה באתי לתקן. אז עשיתי את כל התיקונים. אז כולנו צריכים... הכל, כולם צריכים, אמת. אבל בוא נתחיל בדברים שאדם נפל בהם. קודם כל, הרב, הייתי זה, נסעתי לרומניה, נפלתי עם גויה. בוא ננקה את הגויה שלי יקר. איך עושים את התיקונים? רק שנבין, יופי, טוב מאוד, אשריך, תחזיק את זה רגע, עוד שתי דקות. עכשיו רק שתבינו אינדיקציה של התיקונים. קודם כל, אושרי, ברוך השם, חזר לעצמו. אחרי חודש וחצי חזר, אושרי היום מברך אצל רבי דוד חי אבוחצירא. שאני אומר לכם, היום בתקופה היא, לא יודע תכלס היום היום, אני לא יודע תכלס מה קורה, סביר להניח שהוא בדרך, ברוך השם, כי אני יודע שהתחתן, וברוך השם, מיכה אדרי חזר בתשובה אמיתית, גם בית קדוש, עשו תשובה, תראו מה זה, באמת היה שווה, כי עשו תשובה, זה אנשים של אימומים ומועדונים ובטים ובילולים, ועצרו את הכל,
מהחיבוט הקבר הזה מצאו, עשו אחורה, חישוב מסלול מחדש, אך שלי יקר, פרסה, כפרה, הדרך הזאת לא טובה, זה, זה דרך של מוות, לא רוצים את זה, עושה פרסה, חוזר. מי אין לו שכל? ראית את הפיטבול? שלח אותו. שלח אותו, ימות. רואה את הברזל בראש לו והוא נכנס. תן, תאנוס אותו, אין מה לעשות. אתה מבין? יש כאלו, רואים את המוות כמו חמורים. ונכנסים. לא טוב. אדם יחכם פיקח. לא טוב. דרכיה, דרכי נועם. וכל נתיבותיה, שלום. ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. זה התורה הקדושה, זה שם דחי, זה שם חיים. מי שיש לו לב ושכל, דעת, יודע, אני יכול להצליח. אני אעשה תשובה, אני חיבור העולם, קח את העסק, תצליח. מה, אפשר לפתוח עסק בורא עולם? אפשר. אי אפשר לטוס לחול עם בורא עולם? אפשר. אי אפשר להתחתן בקדושה עם בורא עולם? אפשר. קח את בורא עולם איתך, תהנה. תעשה כל מה שאתה עושה. אבל שאבא ישמח בך. לא שתצייר את בורא עולם בספר תורה נשרף, ואתה עושה על האש, אח שלי היקר. תזכור את זה. אחים יקרים, להתייחס למה שאמר אסף? כן. אסף היקר. הרב, איך עושים תיקון? כמובן, אני אשאיר לכם את המספר וואטסאפ שלי. מי שרוצה להיות בקשר יוכל לדבר איתי. תדעו לכם, סתם ככה במאמר מוסגר. קודם כל, הבחורה מהולנד, לפני שאני מסביר את זה רגע, אסף, שמור על זה רגע. קרה מה שקרה, היה לי משפט, שפטו אותי בשמיים, בן אישך שפט אותי, ראיתי את הכל חי. חזרתי לחיים אחרי ניתוחים קשים וכו'. היה לי אזיק ביד, אזיק ברגל, פתחתי את העיניים, אני רואה שני בלשים לידי. אמרו לי, אתה לא יציג זוהר, אתה מני אדרי. שזה בחור מנהריה, קוראים לו יציג זוהר, חבר ילדות, חבר טוב טוב. אז לקחתי את הפספורט שלו, פתחתי אותו, שמתי תמונה, ועם הפספורט שלו טסתי. בסייעתא דשמיא. אז הייתי על פספורט שם, בעצם משרד הפנים עשה לי את הסיפור הזה, לא משנה, הפספורט היה אורגינל, רק עם תמונה שלי. אם יציג רוצה לטוס, הוא בבעיה, הוא נתפס. הוא הולך בצוהר. למה הוא לא תמזייף? יש כבר מישהו שעל השם שלך. אתם מבינים כאילו באיזה בעיה הוא נמצא? כי המדינה עשתה לי את זה. היום אי אפשר לעשות את זה. היום אתה בא להוציא פספורט, אתה שם טביעת אצבע, יש תמונה שלך, יש הכל, זה השתנה. בתקופה שלי, שנת 2000, תחשבו כמה אחורה שנים. אז כן, 21 שנה, שנת 2000 למניינם. זה התקופה שהשתבח הבורא. עוד לא היה להם את זה. אז הפספורט שלי היה אורגינל. אז שלחו לי טביעת אצבע בעיריות, בכל הבלגן, כשבן אדם כבר עשה איזה מהלך לא פשוט, אז שולחים טביעת אצבע למדינה שלו. ובודקים אם זה באמת האיש הזה של הפספורט, ואמרו להם לא, זה מני אדרי, זה לא איציק זוהר. כשיסיים שם, תביאו אותו בהסגרה. אז ישבתי שם כמה שנים, בחוץ לארץ בבלגיה, וסיימתי שם, והסגירו אותי לארץ על כל הבעיות עם הערבי וכל הבלגן. ואז מה קרה? אותה בחורה בהולנד, היא באה לארץ, סבא וסבתא, ממש ממש בקיצור, השם ישמור עליכם, ממש בקיצור, אחים יקרים, אתם מקבלים יהלום. שתבינו מה זה זיווג משמיים, מה זה לא זיווג משמיים. והיא באה, אני הייתי בקריית ים באלף, אצל אח של אבא שלי, ז'וז'ו שהחי יוסף שלום ולרחל, השם ירפא אותו רפואה שלמה, אמן. הוא קיבל אותי, חתם עליי וזה, אזיק ברגל, אחיך שם בזה, שלא נדע בתסור, לעולם אמן. תגידו אמן. שתבח שמו בורא עולם, הבית מחזיק את כולם, באים כל החברים, כל מי ומה, וכולם, כולם ממש התחזקו דרכנו. היום אתם רואים אנשים עם כיפות, תדעו לכם הרבה, זה היה אצלי. אצלי שם זה הכל, הם התחזקו הרבה, קיבלו, התחילו עם התפילין, התחילו עם השבת, ככה לאט לאט ברוך השם. חודש וחצי אני במעצר בית, דפיקות בדלת. דפיקות בדלת, פותח את הדלת, שתיים בצהריים, פותח את הדלת. מי אני רואה? את ההולנדית. איך קוראים לה? קוראים לה סיוון. השתבח הבורא בכל העולמות. כן, בחורה מהולנד. קוראים לה סיוון. מסתכל עליה, אני אומר לה, סיוון, מה את עושה פה? יפה, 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 צדיקה, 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 חלום של כל אחד. חלום לזכות לבחורה טובה, יפה, נעה, מידות טובות, וצדיקה, חצאית ברצפה. חלום. הרבנו, בחורה טובה, יש את חיים. חלות, שבת, נרות, כותונת לבנה, כותונת פסים, אח שלי היקר, גדל לך ילדים, תלמודי תורה, בחורה טובה, צדיקה, צנועה. זה חלום. מסתכל עליה, אני בוחן מאוד. אני בוחן. מתן, אני מתרגש, לא ראיתי אותה שלוש שנים כמעט. הייתי בהפרדות, בחוץ לארץ, הביאו אותי בהסגרה. השתחלתי מעצר בית אחרי שהייתי חצי שנה בארץ. אזיק ברגל, פותח לה את הדלת, אני רואה אותה. מה זה, הייתי בשוק. הבחורה מהולנד, מה עושה בקריית ים? תגיד לי, מהולנד לקריית ים? מה זה, תגיד לי, אמיתי או מה? חשבתי אני בחלום.
אמרתי לה, סימן, מה הכפרה? מה את עושה פה? היא אומרת לי, מני, ככה, אני אוהבת אותך. לא אכפת לי מה כולם חושבים, כי אז בזמנו חושבים שאני כאילו זה ארגון פשע וחרטה, וכלום, והייתי דרוויש, רוצה רק להתחתן. זה שנפלתי שם ולא היה כסף ואין הרבה מה לעשות, אז ראיתי את הצ'צ'נים ככה על המצב, אמרתי שם המצווה, מצווה עוברת. מצווה לתת בראש, בסייעתא דשמיא, וגם לקחת חבילה שם, יש שם זה דמי כיס. למה לא? אז זה הסיטואציה וזה החיים. באמת לי, אני אוהבת אותך, אני איתך עד הסוף. אני מאמינה בתשובה שלך, בדרך שעשית, אני איתך עד הסוף. פשש, אתה פח, בואה. תגיד שאתה נשוי להיום. רגע, הנה מתן אומר, תגיד שאתה נשוי להיום. רגע, מתן צדיק, תשמע איזה כיפה אדומה, תשמע אח שלי. בקיצור, השתבח הבורא בכל העולמות. השתבח הבורא בכל העולמות, סיבה נכנסת לבית, אני עמום, אני בשוק, אני יושב בסלון, אני יושבת לידי. עם עתיק, היא עזבה את הבית, עזבה את הכל. אני אומר לה, תספרי לי קצת, מה קורה, מה זה? ואז היא אומרת לי שבעצם היא... היא הייתה בקשר עם אבא שלי, הבנתי את הכל, שברגע שאני אשתחרר אז היא תבוא. איפה היית? היא אומרה להורים שלה שהיא באה לסבא וסבתא בחולון, והיא דוברת שפות, אנגלית, פלמית, צרפתית, גרמנית, היא עוד שבע שפות. שבע שפות מדברת. לקחו את החברת מחירות של וולבו, סוכנות וולבו מאוד הרמה, היא עונה על טלפונים ועונה לשאלות, מדברת בשפות, והיא הייתה שם מוכרת רכבים ועושה עסקאות, והייתה מקבלת משכורת מאוד מאוד יפה. היא אמרה לי, רציתי לחסוך בינתיים עד שתשתחרר, שיהיה לנו כמה שקלים. כי אבא שלי כבר לא רוצה אותך, אז הוא לא ייתן כמה מיליונים, הוא כבר מוחק אותנו, אז הוא לא ייתן, אמרתי אני אחסור שיהיה לנו כמה שקלים, אמרתי לה יופי, אשרייך, בסדר, עכשיו שימו לב מה קורה פה. כשאתה בא חבור לחברים, אני מסכם את הרבים, באים אליי מכל הארץ, הייתי מת בחוץ לארץ, זה כל הסיפור, כולם ידעו, חייל מור, זה החברים, מת אני סקו, באו הביתה, אמרו לאבא, מני נרצח, ירו בבן שלך אבא, אמרו לאבא שלי, הבן נרצח, אני הייתי מת, שתבינו, אני הייתי בגדר מת. אבא קרא את החולצה, ישב עליי ברצפה, בוכה. השתבח שמו בעולם, היה בחור אחד יעקב מתיתה. כשהוא בא איתם, אמר לאבא שלי, תדע לך מנחם חי. אני חותם אלף חתימות. מנחם חי, מנחם לא מת. אני ראיתי מה שמנחם עושה שם. ואתם יודעים מה הייתי עושה שם, אני מגלה לכם משהו. זו צדקה גדולה מאוד, חוץ מזה שהייתי מציל יהודיות פה וכל מה שהיינו עושים פה בארץ. לקחתי דירה גדולה שם, שלוש קומות, עמוד איזה חבר. השקענו שם כמה שקלים, וכל המסכנים שם, כל המסכנים באירופה, יודעים שיש את הבית הזה, אפשר לבוא לישון שם, בתנאי, שאתה שומר שבת מניח תפילין, ובחורה לא נכנסת למקום. שלושה דברים, זה הכלל, אתה חותם. אם אתה עושה טעות, אתה בבעיה. יודעים, אין משחקים. קודם כל, תקח את התיק לחיים טובים, והפסדת אותנו. שמור שבת, תניח תפילין, בחורה לא נכנסת לבניין. זהו, שמרו על הקדושה, רוצים לעשות, זה בית של אלוקים. זה הבית שלי שם בבלגיה. כולם ידעו, ראו את זה, כל הבחורים ראו את זה. מבשל, הייתי מבשל להם, עושה להם שיעורים, סעודות. השתבח הבורא, רוצה שאני מתלבש עד גנים, כלים, יוצא מלחמה עולם, יום שישי אחיך אדמור. יוצא לבית כנסת, חולצה על בנה, השתבח הבורא, הכל טוב. השתבח הבורא, כל השבוע, תבוך כל העולם, שבת של בורא עולם, תיזהר לגעת, תיזהר לחלל שבת. השתבח הבורא בכל העולמות, זה הכוח שהיה לי, אף אחד לא יודע את הסוד שלי. הצדקה הזאת, שבת, תפילין, תפילות, להיזהר מגויות. כולם יורדים לאמסטרדם, מתפרקים בחלונות שם, בוחים נעליים. נופלים עם הגיהינם, כפקלה שם בחלונות. אחיך נשאר באוטו. ונה, זמנית, הבבא, מבבא, אומר להם, לא בבא ולא כלום. ביום שפלוני פוגם, הוא מת. לא פוגם. יודע, אין גויות. הייתי בוכה דמעות. השם מתי בשמיים, בחורים יעידו על זה. והייתי נשאר באוטו, אני לא אשכח לעולם. שומע עופר בכי והייתי בוכה איתו ביחד. זוהר גוב, זוהר גוב, עופר בכי ובוכה באוטו. בוכה! לא לפגום, לא לפגום. ולא הייתי צריך בכלל את החלונות. אני אומר לכם נאמנה, הייתי נראה ממש טוב. בחורות היו נוגעות בי ככה. ככה הם נשקות אותי. הייתי עובר גויות, ככה. יעני, אם הייתי רוצה כאילו להיקשל איתם וזה השם ישמור ויציל, הייתי נראה ממש ממש הייתי נראה טוב. עכשיו בזקן, פאות, זה בסייעת הנשמיה, להסתיר ככה בסייעת הנשמיה. אח שלי יקר. אני לא חושב, אני בטוח בעולמות ההם. תאיך עכשיו אני אבוא לשם להולנד ככה. אז מה, ינשקו אותי? תאיך אני נראה. תמיד זה חומה, זה שומר. אבל הייתי נראה ממש טוב. והייתי עומד בניסיונות, הייתי בוכה דמעות. במוחה דמעות, לא אמרתי לכם כלום כדי לא לגרום לכם לירורים. אבל סיוון איתי בבית, מתחננת שאני אהיה איתה.
מתחננת. ולא, אני שומר על עצמי. לא פוגם. לא פוגם. עוד יום, עוד יום. לוקח קרח, מכילה מגבותכם. שם על הבטן כאבים, תופת. תופת, בוכה לאלוקים. הייתי בוכה לבורא עולם, חברים באים אליי, אומרים לי, מה יש לך, תשתחרר, בקטנה. אבל לא בקטנה, יא מלשיני, אין מדינה. איזה בקטנה? זרע לבטלה זה בקטנה? אבון גם הברית, פה בעולם הזה אולי נראה בקטנה. שם זה בגדולה, אח שלי. אין יותר גדולה מאבון זרע לבטלה. תן לי פה רגע מים, תן לי רגע שנייה, אני אגלה לך סוד. תביא רגע, תמזוג פה שנייה משהו. הנה, יש, יש. אני רוצה להראות לכם משהו, בטח ראיתם מי שעוקב בשיעורים. תסתכלו, תראו פה, תתבוננו, תראו מה אני עושה. אתם רואים את הטיפה הזאת? הטיפה הקטנה הזאת, בכל מיליליטר של זרע, מיליליטר זה פחות מזה. טיפה פחות, קטנה פחות מזה, יש 120 מיליון תאים. 120 מיליון תאים. שכל תא הוא בפוטנציאל להיות אדם. מתן, אתה מבין מה אני אומר פה? פעם אחת של זרע לבטלה זה מיליארדים. כל שכן שאדם פוגם ומקלקל ופוגם ומקלקל והוא רחום מכפר עוון. השם יצילנו. זהו, זה צריך תיקון. זה צריך לדבר איתי וצריך תיקון פרטי לזה, אבל קודם כל שאדם יגיע למקום שאני לא פוגם. קודם כל, מוחק את האינסטגרם, את הטיק טוק, חייב לזה, כי אם אני פוגם, אין מה לתקן. אתה מבין? אני לא יכול להמשיך לפגום ולתקן ולפגום, אתה מבין? ברור, חייב, בדיוק, חייב לעשות דרך אמיתית, בעזרת השם יתברך. בקיצור, אחים יקרים, סיוון, בלילה אני הולך לישון, בלילה, מה זה בלילה? 4 לפנות בוקר אחרי שכל החברים ודברי תורה והכל, סיוון מרימה את השמיכה, באה אליי, מחבקת אותי, מנשקת אותי, אני מתעורר, אני רואה אותה עליי, אני מזיז אותה, מכילה מגבותכם. אומר לה, סיוון, חיים שלי. כפרה עלייך. אי אפשר. ממש ניסיון של יוסף הצדיק. אי אפשר, אחי היקר, מה זה יוסף הצדיק? אני לא יודע מאיפה היה לי את הכוחות האלה. תקשיב טוב, אני אומר לה, סיוון, אי אפשר בעולם, חיים שלי. אם פלוני יפגום, הוא ימות. אמרתי לה, כדור בראש לעמלק לא פוגם. אני לא אחיה את האחר כך, תביני. תרחמי עליי. בואי נתחתן, שיהיה בקדושה. שיהיה בקדושה, נזכה לבן זכר, נתחתן, יהיה הכל טוב. וככה אני עובר איתה ניסיון פעמיים בשבוע, פעם בשבוע. איתי חודשיים וחצי בבית. עד שכבר הגעתי למצב שזהו, אני לא יכול לעמוד בזה. התקשרתי לרב אשר מלכר וציליון פה, מלב לאחים פה, החברים הטובים. אמרתי לו, אח שלי יקר, אתה צריך להביא לי עכשיו הדרכת חתנים קלות עכשיו לבית, למעצר בית, כי לא קיבלתי אישור להתחתן. באולם כל זה, עם הזיגבר, בלגן, מדעים, כל מיני שטויות. לא נדעו לי לצאת, אמרתי, אני מתחתן בבית. לפני שאני אבוא באיזה פזץ, אח שלנו גיבור, כמה תהיה גיבור נשמה. אתה מבין? אמרתי, נתחתן בבית. מתחתן בבית, הבאתי אותם, הכל, את הרבנים, זה מה שצריך. כתובה, למדנו הדרכת חתנים, קלות, כל מה שצריך. רוצה לשים לה טבעת, 11 בלילה. רוצה לשים לה טבעת. אחיך עם עניבה, חליפה, וכל החברים, והכל, הכל מלא, למטה, למעלה, במדרגות, הכל השתבח הבורא. באו מכל הארץ לשמח אותנו. ועם סמלת קלה, אני רוצה לשים לה טבעת, דופקים בדלת, דפיקות בדלת, אני מסתובב, אני רואה צוות של הימ"ר. צוות מהימ"ר. מה קרה? אדרי וזה, מכבדים, מכבדים, הכל טוב. שים לה טבעת ותבוא איתנו. קצת זמן, כאילו מכבדים, אנחנו פה רבע שעה, בקיצור, שים, תעשה מה שצריך, תחתום כתובה, תאכלו, תשתו, תעשה לחיים, בוא איתנו. מה קרה? מתן? זרקו איזה רימון רסס ובת גלים שם, עלה שם איזה מרצדס S500 ככה טובה. כמו שאני אוהב עונג שבת, שם התעסקו עם הבנות, יגדיל תורה ויאדיר, הכל טוב, צריכים אותי לחקירות. השתבח הבורא בכל העולמות. עכשיו אני חושב עם עצמי, למה דווקא עכשיו? הייתי צריך להתחתן איתה בהולנד, שם לא הלך פצצות, נוריתי למוות, קרה מה שקרה, כמה שנים בצוהר, הובאתי בהסגרה לארץ, הנה עכשיו אני רוצה להתחתן איתה, עוד הפעם. בורא עולם אומר לי, מנחם, היא לא שלך. אבל מה לא שלי? מה, עכשיו יש זמן לכל מיני? אני מנהל תיקים, השם ישמור. אתה יודע איזה תיקים ניהלתי? רציחות, ניסיונות לרצח, רימונים, טענים, כל מיני שטויות והבנים שהייתי חשוד בהם פה בארץ. כל זה עם עניינים וזה, כל מיני וכו'. אין זמן עכשיו, אולי זה לא הזיווג. למה, אני בחוץ, נתחיל לזה? תחתן איתה, תעביר איתך את המאסר, והוא רחום מכפר עוון.
התייחדויות, משהו, תישאר חי. שם יעזור, והוא רחום מחפל אבון, התחיל להסתכל, זיווג שלי, לא הזיווג שלי, יאללה, כפרה, תן גז. לא, אני לא מתחתן, נכנס לחדר, מחליף בגדים, טרנינג וזה, עושה תיק, היא רואה אותי, היא בוכה. היא אומרת לי, מנחם, רק את הטבעת, רק את הטבעת. אני אומר לה, אבל סיוון, זה לא... אי אפשר, יש בעיה מסוימת, אני אסיים שם, אני אחזור, וזה יהיה בסדר. לא רוצה להגיד, זה לא הזיווג. בקיצור, אני ממש מקצר לכם. הלכתי איתם, אחרי שלושה שבועות, אחרי חקירות, לא יודעת, קיבלתי טלפון, קבל טלפון, אני מתקשר. השתבח הבורא בכל העולמות, אבא שלי מרים את הטלפון, הוא אומר לי, אני אוהב אותך, הצדיק. אמרתי, לא איזה צדיק, בסעדי או בצעדי, שהוא סעדי. איזה סעדי, כפרה עליך, אבא יקר, חיים שלי. מה, אבא? הוא אומר לי, אני אוהב אותך, הצדיק. אמרתי לו, מה החיים שלי? הוא אומר לי, סיוון בהיריון, הרב. אבא שלי אומר לי, מנחם, סיוון בהיריון. אמרתי לו, אבא, זה לא ג'ילי. כשהיינו ילדים, היינו נעצרים, היינו צוחקים, זה לא ג'ילי. אמרתי לו, אבא, לא של התחנה. לא שלי אורגינל, זה לא שלי. אני חיבקתי קרח, כפרה עליך, אבא. כאבים תופת, ראית אותי יושב שוב, בוכה כל שבוע הייתי בוכה. קרח, תופת, כל החברים, נהיית בבא, לא בבא. לא פגמתי את האבא, זה לא שלי. הוא אומר לי, אני יודע, אתה צדיק, אני אוהב אותך. תקשיבו טוב, שימו לב רגע משהו. אמרתי לו, אבא, אז מה זה? הוא אומר לי, איפה שהיא עבדה בסוכנות של הוולבו, מה התברר? אבא ראה אותה גודלת, מתפתחת. אמר לה, סיוון, תביא לי, תביא שתן. עשה את הבדיקה, אמר לה שסיוון בהיריון. מנחם יודע הכל, תספרי לי את האמת, תגידי לי. היא אמרה לו, אבל בבקשה, תגידו למנחם וזה, אני אתאבד, לא אתאבד, כן, חס ושלום, והוא רחום מחפר עוון. בקיצור, השתבח הבורא בכל העולמות, היא מתוודה לו שבמקום שהיא עבדה בסוכנות של הוולבו, הבחור הצעיר שהיה איתה שם, היה איתה בכוח. ואז היא נכנסה להיריון ממנו, אני בדיוק השתחררתי, שבוע, היא באה אליי עם כל הבלגן. ואז היא התחננה אליי, תבינו עכשיו, לא רציתי לעשות לכם אירועים וכו', תבינו כמה עברתי איתה ניסיונות כדי שאני אהיה איתה, שאני אחשוב שזה שלי. היא רצתה להביא אותך. היא רצתה להביא אותי, ואנדה, נשמה כיפה אדומה שאף גנגסטר לא הביא אותי. אה? הייתי מחבק איזה פיטבול, איזה אמסטאפ, זה לא שלי. אה? זה לא שלי, לוקח אותו לקאנטרי. להטביע אותו בקאנטרי, אה? זה לא שלי. השתבח הבורא בכל הרבות. השם עשה איתך חסד, שים לב רגע. השתחררתי מהבצוע אחרי כמה שנים טובות, יצאתי שידוך. התחתנתי סיוון. אתה התחתנת? אה, השתבח הבורא. ישבתי גם בשנים, התחתנתי סיוון. סיוון מצד הקדושה וסיוון מצד התאומה. ובורא עולם הביא אותה יפה, אין דברים כאלו. אמר לי מנחם, תקשיב טוב, יהיה ככה וככה. אני עומד עוד, מביא אותך לניסיון, אם תהיה גברי, אני מציל לך את כל הקריירה שלך. ואם תהיה נקניק, אני אאנוס אותך. אני אתן לך לחבק ילד שאתה לא יודע מאיפה הוא בא לך. זה אחד האסונות הכי קשים. אתה יודע כמה בחורים טובים מחבקים ילד שהוא לא שלהם, כפרה. ורק אם אתה תלך עם זה עד לקבר, היא תמות עם זה, היא תיקבר עם זה, ואפילו הילד לא ידע את זה לעולם. הבנת את זה? ובור עולם הציל אותי. כואב, בסדר. אבל זה גם, יש בזה חשבון. שים לב, אם הייתי פוגם איתה, נופל איתה פעם אחת, חלס, נגמר. לא הייתי מאמין בעולם שזה לא שלי. ואז הייתי מאבד את הזיווג האמיתי. הבנת? כי היית שם את הטבעת לפני שאתה הולך, וגם היית נופל, אז היא בהיריון, אז הכל טוב, אני הייתי איתה, אז בסדר, זה שלי. לא. שים לב מה קורה פה עכשיו. הנה ההבטחה שלי, מה שאמרתי בעולם, שזה פצצת אטום. שזה האמת לאמיתה. הזוהר הקדוש מבטיח, אם אדם יכיר בחורה, הכרת בחורה? אל תיקשר איתך שלי. תראו, זה גרנטי. אתה יודע מה זה גרנטי? ביטוח. תראה איזה ביטוח אתה מקבל מבורא עולם. אל תיקשר איתה, תהיה גברי. אל תפגום איתה. בחורה טובה, מידות טובות, משפחה טובה, הכל טוב. זה הבחורה שלך, לך איתה לחופה. אם היא לא הזיווג שלך, אתה לא תיכנס איתה לחופה. אם היא הזיווג שלך, אתה תיכנס איתה לחופה. ואם פגמת ונכנסת לחופה. ואם פגמת ונכנסת לחופה, לא תדע לעולם. לא תדע לעולם, תזכרו את זה טוב. אם אדם לא יפגום וישמור על עצמו, זה גרנטי 100, אין יותר מזה. אלא אם כן יבוא נביא, אם אדם פגם כבר בזה, ויגיד לו, זה כולו זיווג. עשיתי תשובה איתה, כן, הבנתי. לא נדע לעולם, אח שלי יקר. נקווה שזה זה, מקווים. קבל אדוני חזק, ויאמץ ליבך. תקבל אדוני. כן, אח שלי. אם אני ואיפה גם.
אם אני ויפגע, אם לא הם חוזרנו בתשובה, זו אין לי תשובה. אין לי תשובה. אין לי תשובה. אם נכנסו לחופה, לא בקטע של, יש בחורים מכירים את הבחורה לבא, ואת מקודשת לי בתקיל הזו. אתה מבין? איפה הוא לר? אומר לי, הייתי במסיבה, הכרתי אותה, ישנו בנגי ביחד. כשאתה בא חבורת בכל העולמות, תגיד לי, זה מקום להכיר בחורה, מי שאומר לה, יושב על החוף, הבאתי לה את הבירה, ישבנו ביחד, היא זה, שם על החוף, וזה. אתה מבין? תגיד לי, זה מקום להכיר בחורה. אתה יודע מה זה שידוך? שידוך זה קדוש. שידוך זה דבר קדוש, זה יכול לבוא תורה, דרך בורא עולם, זה יכול לבוא דרך כל מיני סיבובים, אבל בתנאי שומרים על עצמם. הולכים עם זה קדימה, עושים צעד צעד, אם נכנסים לחופה, זה מאה הזיבור. ואם לא, הכוונה לא שמור קדושה וטהרה, לא תדע לעולם יעד מדינה. לעולם ימלשין. רצית, עשית טעות. בצדיקה, אתה תשלם על זה. חס ושלום. כן, אח שלי יקר, אנחנו נקווה שכן. אומר הבן איש חי, אם הוא יתחתן איתה, שידע את בחירת ליבו והיא זיווגו משמיים. יכול להיות לשנה, שנתיים, שלוש, חמש שנים, ויכול להיות גם לנצח, אח שלי יקר. תלוי, באמת תלוי, פה לא נדע לעולם. אבל זה גרנטי שאם אדם שומר על עצמו ולא נכשל איתה, ושומר על הזרע שלו, ולא נידע ולא זרע בטלה, הוא נכנס איתה לחופה. בת ישראל גם שתדע, זה גרנטי גם לבת ישראל. וגם גרנטי לבן של מלך. זה הביטחון היחיד שאפשר להגיד על פי התורה ועל פי מה ששימשתי את גדולי ישראל, בעזרת השם יתברך, אין משהו אחר. כן צדיק, תכף נגיע גם אליך אח שלי. יש אלפי זוגות היום שהם יכול להיות שימושים. יש אלפי זוגות שלא יכול להיות, זה ודאי לא הזיבור. ולכן אתה רואה הם נקראים, הזוגות נקראים, כל שנים חמישים מתגרשים ים, וילדים, אז מה? אבל זה לא זה, יכלתי גם אני, אם הייתי נופן איתה עם חמי ילד לא שלי, היית אומר לי יש לך ילד, לא? אתה מבין, זה גם, לאו דווקא, יכול להיות שגם ילד איתה באמת שלי, אבל באיזשהו שלב זה נקרא ונגמר, כי זה לא הזיבור. בגלל שאדם קלקל, אז, אתה מבין? פחות שמרו עליו. כתוב. לא, שום בעיה, בתקווה שזה. לא, אין בעיה, זה המציאות. אתה צודק, מי שפגם קלקל, אני מבין מה שאתה אומר, אבל בתקווה שזה כן. אתה מבין, כי עשית תשובה. אז בתקווה שכן, כתוב קרוב אדוני לכל קורא אהב, לכל אשר יקראו באמת. אתה מבין, מי שהולך באמת, אז בורא עולם גם באמת. כן, צדיק. באמת, יש זוגות שמתגרשים, יש שם הרבה זוגות שמתגרשים. כל אחד צריך להגיד, בגלל שלא הזיווג, אבל במקום ששני להגיד, אין זוג לא מוצלח, וזוג לא מוכרח, מה האמת? הזיווג, אחי יקר, זה האמת. אחר כך מה שיהיה, תגיד, אתה יכול לבנות. אבל זה כבר קומה שנייה, קומה שלישית, זה אחרי שכבר בנו. היסוד של הדברים זה הכל משם. האמת שזה לא הזיווג הכי היקר. מה יש כל מיני לתלות? תתלה במה שאתה רוצה. יהיו, אבל מהשורת זה לא הזיווג. אם מתגרשים זה לא סוף העולם, אמרת? לא סוף העולם, יתחיל מחדש לשמה. כי אולי זה לא הזיווג, ועכשיו יקבל את הזיווג שלו. השכם, עוד שאלה לפני שנגיד את הקדיש? כן. בלי נדר, אם תרצו פעם בחודש, נבוא ניתן פה גיחה על העבודתו. אה? באבא אח שלי. כן. לא הבנתי אם התחתנת. זה צדיק. השתחררתי מהבית סוהר, אמרו לי בוא צא שידוך, אמרתי להם לא, בורא עולם הביא אותה עד לבית. ובאמת אחותי עלה תהילים לבנות, כל מיני וכו', ואז היא באה לקרוא תהילים עם איזה חברה. הבנת? ואז היא שמעה אותי, היא אמרה זהו, ופחדתי, הלכתי משם. כי הבנתי שזה משהו שקשור אליי. עם אותה סיבה? לא, סיבן אחרת. סיבן אחרת. כן, הסיבן השנייה טסה לספרד והשם יודע מה עקבותיה. נעלמו עקבותיה. השם יעזור. בטח. יש קבלות ציציות הכי נקרים רגע, בעזרת השם יתברך, השם ישמור עליכם. תביא צדיק, תביא בטח, מה זכות גדולה. מי שרוצה ציצית להתחזק לקבל על עצמו ציצית, בעזרת השם זכות גדולה. מתן היקר, בכבוד. נתן, הנה מתן היקר, ציצית. אלו, לפי מידות, זה תיקו יש אקסטרה לארג', יש לארג', יש שמאל. תן לו לצדיק, השם ישמור עליכם. אש עדיין יברך את כולם, לחיים טובים, שרות טובות, שרות טובות. חשוב מאוד, הרב יחלק להם, כל אחד ספר, הרב. הלכות שבת, איזה יופי. הלכות שבת, אחים יקרים, הלכות שבת. בואו נעשה רק כל מלכות שמיים. הנה הלכות שבת שם של התורמים, המסעים שם, הרבנים היקרים. והרבנית היקרה. ציצית, חבר'ה, ציצית. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך
לעולם ועד. אדוני אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים, אדוני. חפץ לנען, צדקו אנגלים תרומה, ויעדיר, יתגדל ויתקדש, שמר הבם. ועל מעדי ורח ירעותה, וימליך מלכותה ויצמח, פורקנה וקרב, משיחה. חייכון ומיום נכון, וחי לכבד ישראל, בעגלה ובזמן קרב, ימרו אמן. שמר הבם, מברך לעלם, לעלמי עלמיה, יתברך. וישתבח, ויתפר, ותרומה מתנשא, ותדע, ותעלה, ותעלל, שמת קודשה ולתקום. לעולה, מכל ברכתה, שירתה, תשבחתה, ונחמתה, דאמירן בעלמא, ואמרו אמן. על ישראל, ועל רבנן, ועל תלמידות, ועל כל תלמידי תלמידות, העסקים, כמו שתקדישתה, דיבתה, תלמידי בכל אתר ואתר. יאללה נער לאומר כל רינה וריסדה ורחמם, מן קודם אמר השם העברה ואמרו אמן. אשל אמר הבא, מן שם היוח, חיים וסבא וישועה, ונחמה ושזה ברפוע ולה עושה כל חפרה. רבח והצלה לנו לכל עמו ישראל ואמרו אמן. עשה שלום עם רומיו ורחמיו, יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. ברכו את אדוני המבורך. שם אדוני מבורך מעטה ועד עולם. מי שברחבותינו קדושים עברו יצחק ויעקב משה ואהרון יוסף ושמור כל הקהילות הקדושות והטהורות. הוא יתמלא ברחמים ובצדקות על כל הקהל הקדוש הזה. גדולים וקטנים אמון שם בניהם, ההורים, האחים, האחיות, כל אשר לכם, מלכה דעלמו יברכי התחון ויזכה התחון וישמע בקל צלותיכון. תתפרקון ותשתזבון מכל צרה ועקתה. והם אמרת אדוני בשעתכם, ויגן בעדכם, ופרוס סוכת שלמה עליכם, ואיתה בינינו ובינכם אהבה ואחווה. שלום ורעות. יזור על כולם, פרנסה טובה, אישה טובה, בית טוב, זרע של קיימה. אני אזכה לחתן אתכם בחופה, אמן. למול את הבנים שלכם, אמן. לשמוח בשמחות שלכם, אמן. זרות טובות, בשורות טובות, רפואה וחיים, אמן ואמן. עכשיו אני נותן את הוואטסאפ הפרטי שלי, מי שירצה ישלח הודעה, יגיד הרב איך צריך, מה עושים, איך עושים. לכל דבר מי שירצה יכול לרשום 053-953-851-8340. כל שאלה, כל דבר שתרצו, כן? עוד פעם 053-951-8340 053-951-8340. לכל שאלה, בכל שעה, בכל זמן יגן עליכם, יעמוד לכם לעולם. 053-951-8340 לכל דבר. ברוכים תהיו, לילה טוב, חיים טובים, אמן.